שלום לכולם. הפעם נדבר על נושא של ביטחון עצמי. אחד השאלות הכי נפוצות היום בעולם זה כל בן אדם שואל בעצמו איך אני רוכש ביטחון עצמי. כל בני האדם בעולם יש להם איזה חזון. החזון זה להרגיש טוב. הדרך להרגיש טוב זה על ידי זה שבן אדם יצליח בחיים, להצליח פירושו להצליח להשיג את המטרות. וכשבן אדם מסתכל על החיים, הוא בעצם קולט שככל שיש לו יותר ביטחון עצמי, הסיכוי שלו להשיג את המטרות שלו גדול יותר. ברגע שיש לבן אדם איזה משימה והוא לא בטוח בעצמו אם הוא יכול להשיג אותו או לא, הדבר הזה גורם לבן אדם לחוש היסוס, פחד, ספקות לגבי היכולת שלו לעשות את המשימה, ואז הבן אדם נמנע מביצוע המשימה או מתקשה בביצוע המשימה. אבל כאשר בן אדם בטוח בכך שהוא יכול לבצע את המשימה, אז בן אדם עושה את המשימה הזאת בקלות, בלי בעיה. לדוגמה, ברגע נגיד לדוגמה ש מבקשים מבן אדם לעשות איזה דבר שהוא בטוח שהוא לא יכול לעשות אותו, אז ככל שרמת הוודאות של האדם בכך שהוא לא יכול לעשות את הדבר גדולה יותר, ככה הוא פחות עושה את הדבר. לדוגמה, אם מבקשים מבן אדם לעבור דרך קיר, האדם בטוח שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, ואפילו לא ינסה לקום לבדוק אם הוא יכול לעבור דרך קיר או לא. וכן הלאה, לעומת זאת, אם נגיד יהיה קיר, מים, נניח שיהיה קיר שעשוי ממים, ובקשו מבן אדם תעבור דרך קיר המים, אז הבן אדם יכול לשנייה אחת לשאול את עצמו, אני יכול לעבור דרך קיר המים או לא יכול לעבור דרך קיר המים? ואז הוא יחשוב שהוא יכול, ואז הוא ילך ויעבור. זאת אומרת שברגע שעל הבן אדם ביטחון ב-100% שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, הוא פשוט לא הלך לעבור דרך הקיר, ואפילו כשבן אדם ביקש ממנו לעבור דרך הקיר, הוא חשב שהבן אדם הזה משוגע, מה פתאום ביקש ממני לעבור דרך קיר, אני לא יכול לעבור דרך קיר. אבל לעומת זאת, ברגע שיש לבן אדם רמה כלשהי של ספק לגבי אם הוא יכול לעבור דרך הקיר או לא, נגיד לדוגמה דרך קיר המים, אז הוא כן מסתפק, ובסוף הוא כן ינסה לעבור. ויש כמובן את המצבים שבהם אומרים לבן אדם לך תביא כוס מים, הוא הולך להביא כוס מים כי הוא בטוח שהוא יכול להביא כוס מים. ככה שבעצם אנחנו רואים שככל שיש לאדם יותר ודאות ביכולת שלו לבצע את המשימה, ככה בעצם הסיכוי שלו לבצע את המשימה גדול יותר. ובן אדם שרוצה להצליח בחיים, כדי להצליח בחיים צריך לעשות כל מיני משימות. כדי להצליח צריך להשיג מטרות, וכדי להשיג מטרות צריך לבצע פעולות. ובן אדם ככל שהוא יותר בטוח בכך שהוא יכול לבצע את הפעולות שצריך לבצע אותם כדי להצליח, ככה הסיכוי שהוא יבצע את הפעולות שלו גדול יותר. ובעצם הדבר הזה יוצר את השאלה המתבקשת, איך בן אדם יכול להשיג ביטחון עצמי? ברגע שיש לבן אדם איזה משימה שהוא רוצה לבצע, ובן אדם קשה לו לבצע את המשימה, אז הבן אדם שואל את עצמו, איך אני יכול להשיג ביטחון עצמי שיגרום לי לבצע את המשימה הזאת? וכאן בעצם נתקעים רוב האנשים. למה? כי יש כאן הרבה מאוד שיטות. אחת השיטות הכי קלאסיות אומרת, תפתח אצל עצמך אמונה עצמית, תחזור לעצמך על מנטרות, תגיד לעצמך אני יכול, אני יכול, תנסה מה שנקרא שכנוע עצמי, כמו הביטוי fake it till you make it, זייף את זה עד שזה יהיה באמת נכון. שבן אדם בעצם אומר לעצמו, אני יכול, אני יכול, אני יכול, יש לו איזה משימה, אומרים לו תשב, תעצום את העיניים, תעשה דימון מודרך, תחשוב שאתה יכול, ועל ידי זה בן אדם מנסה לפתח ביטחון עצמי. כי ברגע שבן אדם, מה זה ביטחון עצמי? ביטחון עצמי זה תוצאה, ביטחון עצמי הוא תחושה, בן אדם מרגיש שהוא יכול. ביטחון עצמי זאת בסך הכל תחושה. עכשיו, על מה מבוססת התחושה הזאת? במה תלויה התחושה? האם בן אדם יבטח בעצמו או לא? על סמך מה שבן אדם חושב על עצמו. אם בן אדם חושב שהוא יכול לעשות את הדבר, לדוגמה, בן אדם חושב שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, אז אין לו ביטחון עצמי שהוא יכול לעבור דרך קיר. לעומת זאת, בן אדם חושב שהוא יכול לשתות להרים את היד, אז יש לו ביטחון עצמי שהוא יכול להרים את היד. זאת אומרת שביטחון עצמי הוא תוצאה של מה שהאדם חושב על עצמו. וברגע שיש לבן אדם ספק אם הוא יכול לעשות משהו או לא, אז אומרים לו, טוב, תשכנע את עצמך, תעצום את העיניים, או בלי לעצום את העיניים, תדמיין שאתה יכול, תגיד לעצמך אני יכול, אני יכול, ותעשה את הפעולה. והדבר הזה כמובן לא עובד, או עובד חלקית. ויותר נכון לומר שברגע שדבר עובד חלקית, זה אומר שהוא לא באמת עובד, כי פתרון שהוא אמיתי הוא אמור לעבוד תמיד. ברגע שמציעים לבן אדם פתרון, הבן אדם רוצה לבדוק האם הפתרון הזה נכון או לא, הדרך הפשוטה ביותר לעשות את זה פשוט לבדוק האם הפתרון הזה עובד תמיד או לא.
לדוגמה, נגיד שיש לנו איזה, בוא נגיד ניקח דוגמה מתחום המדע, נגיד שיש לנו איזה חוק פיזיקלי, ואנחנו רוצים לבדוק אם הוא נכון או לא, הדרך הפשוטה לבדוק אם הוא נכון או לא, זה פשוט לבדוק אותו בכל מיני מקומות. אם יש מספיק שיש מקום אחד בעולם שבו החוק הזה לא עובד, אנחנו במילה יודעים שהחוק הזה הוא לא באמת החוק המקורי. אולי הוא חלק מהחוק, אבל הוא לא החוק המקורי. חוק זה דבר שעובד בכל מקום. מה שבעצם אומר, וגם האמת היא נכונה בכל מקום, כי אמת זה דבר שהוא תמיד נכון. אם זה לא תמיד נכון, אז אולי אמת חלקית, זה אולי אמת זמנית, אבל זה לא האמת. ולכן ברגע שדבר עובד, אבל לא עובד תמיד, זה אומר במילה שהוא לא האמת. והנושא הזה של אמונה עצמית או דמיון מודרך, להגיד לבן אדם, תדמיין שאתה יכול, ועל ידי זה תפתח בעצמך, הדבר הזה הוא לא האמת. כי אם הוא היה האמת, הוא היה עובד. והדרך הפשוטה ביותר להראות שהוא לא עובד, זה לדוגמה, ניקח את הנושא של קיר. נגיד שבן אדם נמצא מול קיר, והוא ינסה לשכנע את עצמו, אני יכול לעבור דרך הקיר, והוא ישכנע את עצמו עד מחר שהוא יכול לעבור דרך הקיר. מה זה יקרה? מה יקרה? אז כמובן שבהתחלה הוא לא הצליח לגרום לעצמו לחשוב שהוא יכול לעבור דרך קיר, והוא לא יעבור דרך קיר. אבל אחרי שהוא יישב 10 שעות ויגיד לעצמו אני יכול לעבור דרך קיר, אז מה שיקרה הוא פשוט יקום ונסה לעבור דרך הקיר, כי הוא באמת האמין שהוא יכול לעבור דרך הקיר. אבל אז מה יקרה? אז הוא פשוט יחטוף מכה בראש. כאילו לא מעבר לכך, כי המציאות שהוא לא יכול לעבור דרך קיר לא תשתנה בגלל שהוא חושב שהוא יכול לעבור דרך קיר. וזה בעצם הרי שגם הבן אדם יכול לנסות לשכנע את עצמו עד מחר שהוא יכול, שהוא יכול, שהוא יכול, אם הוא לא באמת יכול, הוא לא באמת יכול. והשאלה הנשאלת בעצם, אז מה עושים? איך בן אדם יכול להשיג את המטרות שלו? כי אמרנו שכדי להשיג מטרות צריך ביטחון עצמי, בן אדם צריך לחשוב שהוא יכול להשיג את המטרה שלו. אבל מצד שני, אם בן אדם לא בטוח אם הוא יכול או לא, אז מה בעצם הוא יכול לעשות? ויש בזה עוד עניין, כי לפעמים בן אדם יודע שהוא יכול לעשות איזה משהו, אבל הוא לא יודע עד כמה הוא יכול לעשות אותו. זאת אומרת, יש איזה משימה, בן אדם נגיד יודע שהוא יכול להשיג איזה דבר, אבל באמת הוא יכול להשיג את אותו דבר יותר גדול. אבל אין לבן אדם ביטחון עצמי שהוא יכול להשיג את אותו דבר יותר גדול, יש לו ביטחון עצמי שהוא יכול להשיג את הדבר רק באופן חלקי. והדבר הזה עוצר את הבן אדם, כי הבן אדם יכל להשיג יותר, הבן אדם יכל להתקבל למשרה גדולה יותר, הבן אדם יכל להרוויח יותר, הבן אדם יכל למצוא משהו יותר טוב, הבן אדם יכל להרגיש יותר טוב, אפילו בנושא של רגשות. נגיד בן אדם מכעיסים אותו, והוא יודע שהוא יכול נגיד לא לכעוס, אבל הוא יודע את זה רק באופן חלקי. זאת אומרת, מבחינתו הוא יכול לא לכעוס הרבה, אבל לכעוס קצת הוא לא יודע שהוא לא יכול. זאת אומרת, מבחינתו הוא חייב לפחות קצת לכעוס. ואז מה בן אדם עושה? אז בגלל שהוא יודע שהוא יכול לא לכעוס הרבה, אז הוא לא כועס הרבה, אבל הוא עדיין כועס קצת, כי הוא לא יודע שהוא לא יכול לא לכעוס בכלל. ואם היה לבן אדם ביטחון עצמי יותר גדול, אז הוא אומר, כן, אני יכול לא לכעוס בכלל, ואז אולי הוא לא היה כועס בכלל. זאת אומרת שיש מקרים שלפעמים ביטחון עצמי הוא לא רק אם לבצע או לא לבצע את הפעולה, לפעמים ביטחון עצמי זה גם כן עד כמה לבצע את הפעולה, עד איזה גודל של פרויקט אני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות הדבר הגדול ביותר. ובעצם זה עוד פעם מחזיר אותנו לשאלה, נניח שבן אדם כן יכול לעשות איזה דבר, והוא יודע שהוא יכול לעשות את הדבר, אבל הוא לא יודע עד כמה הוא יכול לעשות את הדבר. אז גם כאן צריך ביטחון עצמי, שבן אדם יגרום לעצמו לחשוב שהוא יכול יותר לעשות את המשימה כדי להשיג אותה. ובעצם השאלה היא איך מפתחים ביטחון עצמי, והתשובה האמיתית לשאלה איך מפתחים ביטחון עצמי היא שמצד האמת לא צריך ביטחון עצמי. כל הקונספט של ביטחון עצמי מבוסס על טעות בחשיבה. מה זאת אומרת טעות בחשיבה? הנושא של ביטחון עצמי הוא בעצם, בכל דבר יש משהו של אמת, אוקיי? זאת אומרת שגם בביטחון עצמי יש משהו של אמת, אבל לא מה שנקרא יש משהו של אמת, אוקיי? זאת אומרת שגם בביטחון עצמי יש משהו של אמת, אבל לא מה שנקרא ביטחון עצמי אצל בני אדם. אצל בני אדם ביטחון עצמי פירושו אין לך מושג אם אתה יכול או לא, אז תהיה בטוח בעצמך, או תאמין בעצמך, או מה זה חוסר ביטחון עצמי. ברגע שבן אדם יכול לעשות משהו והוא לא חושב שהוא יכול לעשות, או ברגע שיש לבן אדם ספק, אז אומרים לו, טוב, תהיה בטוח בעצמך שאתה יכול. אבל הדבר הזה הוא לא האמת. למה הוא לא האמת? כי האמת היא שבן אדם צריך ללכת לפי האמת. אנשים, הדבר הכי חשוב להם בחיים זה להשיג את המטרה. עכשיו, ברגע שבן אדם אין לו מושג אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא, אז מה שבעצם הוא מתחיל להיכנס, אז יש לו ספקות אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא, ואז נכנס הקטע של ביטחון עצמי.
האם אני בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את המטרה, או לא בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את המטרה. אבל כל הנושא הזה, הוא נובע מכך שהאדם ממוקד מטרה. מכך שהאדם בטוח שהוא יהיה מאושר כאשר הוא ישיג את המטרה. זאת אומרת, האדם נמצא כרגע פה, יש איזו מטרה שם שהוא רוצה להשיג אותה, והאדם אומר, אם אני ישיג את המטרה שם, אז אני יותר מאושר, ואז הבן אדם יש לו ספק, האם אני יכול להשיג את המטרה הזאת או לא, ואז מתחיל השאלה, טוב, איך אני הופך את עצמי להיות בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את המטרה? בוא נחדד את זה יותר, בן אדם יש לו כל הזמן רצונות, בן אדם רוצה למלא את הרצון שלו, בן אדם בטוח, או חושב שאם הוא ימלא את הרצון שלו, הוא יהיה יותר מאושר, ירגיש יותר טוב, והדבר הזה בעצם, עכשיו יש לבן אדם ספק, האם אני יכול להשיג את הרצון שלי או לא, ואז פה נכנסת השאלה של איך אני מאמין בעצמי, איך אני הופך את עצמי להיות בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את אותו דבר. וזה סוג של שקר, שהשקר הזה בעצם יוצר את בעיית הביטחון העצמי. עכשיו, מה זאת אומרת? מה פה השקר? השקר הוא, הכל מתחיל מכך, כל הדברים בעולם סובבים סביב עניין תפיסת הטוב והרע. מה זאת אומרת? לכל בן אדם בחיים יש מטרה, איך שאמרנו, המטרה של האדם זה להרגיש טוב, והבן אדם בטוח שאם הוא ישיג את המטרה שלו הוא ירגיש טוב, או שהוא יתקרב ללהרגיש טוב, או שהוא ירגיש יותר טוב. וכשבן אדם בא אליי נגיד ושואל איך אני משיג ביטחון עצמי, מה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב, כי עם ביטחון עצמי או בלי ביטחון עצמי, מה שאתה באמת רוצה זה בסופו של דבר, אם בן אדם ישאל את עצמו למה בעצם אני רוצה ביטחון עצמי, הוא יגיד, כן, אני רוצה את הביטחון העצמי כדי שאז אני אוכל לעשות ככה וככה. טוב, ולמה אתה רוצה לעשות ככה וככה? כדי שאז אני אוכל להשיג איזה משהו. ולמה אתה רוצה להשיג את הדבר הזה? כי אז אני אשיג את הדבר הזה, אז זה יגרום לי להיות יותר מרוצה מהחיים, אז אני ארגיש טוב. זאת אומרת שבעצם אתה רוצה ביטחון עצמי כדי לעשות איזה משהו, כדי להשיג איזה משהו, כדי לקרב את עצמך לתחושת הטוב, כדי שבסוף תרגיש טוב. זאת אומרת שהביטחון עצמי, המטרה שלו זה בכלל כדי להרגיש טוב. עכשיו, כל העניין כולו נסוב סביב עניין תפיסת הטוב והרע. בן אדם נמצא באיזה מצב, מבחינתו המצב הזה לא מספיק טוב, או מבחינתו יש מצב אחר יותר טוב, או יש מצב אחר פחות טוב, והבן אדם מבחינתו בטוח, או חושב, או מאמין ש, או מקווה ש, אם הוא יצליח להשיג את המטרה, אז הוא ירגיש יותר טוב. ואז בעצם יש את הספק. למה יש את הספק? כי כרגע המציאות זה שאני יושב על הכיסא. והמטרה שלי זה לקום מהכיסא, ללכת, לקום מהכיסא. או נגיד לדוגמה, עכשיו המטרה שלי זה לדבר. לדבר, להסביר את עניין הביטחון העצמי. עכשיו, אם בן אדם מרגיש שכרגע לא מספיק טוב, זאת אומרת, יש כרגע שתי מציאויות. יש את המציאות של הרגע הזה, ויש את המציאות של מה שאני רוצה להגיע. עכשיו, המציאות של הרגע הזה היא ודאית, כי ודאי לי שכרגע אני יושב. או ודאי לי כרגע שהמצב שלי הוא שאין לי זוגיות, או שאין לי עבודה, או שאני חולה, או שיש לי איזו בעיה שאני לא יכול לפתור אותה. בן אדם ודאי לו המצב של הרגע הזה, אבל לא ודאי לו המצב של הרגע הבא שאליו הוא רוצה להגיע, והבן אדם בטוח או חושב שאם הוא ישיג את המטרה, אז יהיה לו יותר טוב, כי בן אדם תמיד עושה דברים כדי להרגיש יותר טוב. ובעצם יש לנו ספק. הספק הוא נמצא בחיבור שבין המצב של הרגע הזה למצב של הרגע הבא. יש בעצם ספק, כי המצב של הרגע הזה הוא הרבה יותר ודאי מאשר המצב של הרגע הבא. כרגע השם מזורחת, אבל מה יקרה מחר? אולי כדור הארץ בתיאוריה יעצור והשמש תזרח רק על הצד השני, הכל יכול להיות. זאת אומרת ש... הספק הוא תמיד לגבי הרגע הבא, לגבי העתיד. העתיד עוד לא, העתיד עוד לא הוחלט, או האדם עוד לא יודע מה יהיה בעתיד, וברגע שאדם עוד לא יודע מה יהיה בעתיד, זה ספק, והספק יוצר את חוסר הביטחון עצמי, כי חוסר ביטחון עצמי נובע רק מספק. ברגע שבן אדם בטוח, לדוגמה, כמו שבאנו בדוגמה נגיד של הקיר, ברגע שבן אדם בטוח שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, אז הוא בטוח בעצמו שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. אוקיי, יש לו ביטחון מוחלט בכך שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. הוא ניסה כמה פעמים בחיים כילד, לא הצליח, הפסיק לנסות לעבור דרך קיר. ברגע שבן אדם בטוח שהוא יכול להרים את היד, יש לו ביטחון עצמי מוחלט. ברגע שבן אדם יודע שהוא יכול להרים את היד, באותו רגע יש לו ביטחון עצמי שהוא יכול להרים את היד. זאת אומרת, הביטחון העצמי הוא תוצאה של ודאות. ברגע שיש ספק, אז יש חוסר ביטחון עצמי. עכשיו, המציאות של הרגע הזה היא ודאית. המציאות של הרגע הבא היא לא ודאית. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב שברגע הבא יהיה יותר טוב מאשר ברגע הזה,
הדבר הזה יוצר אצלו רצון להגיע לרגע הבא, וזה בסדר שהוא רוצה להגיע לרגע הבא, אבל הוא מבחינתו רק ברגע הבא יהיה יותר טוב. ואז יש את הספק, האם אני יכול להגיע לרגע הבא או לא יכול להגיע לרגע הבא, ואז נוצר חוסר ביטחון עצמי, ואז נוצר את השאלה איך משיגים ביטחון עצמי. וזה בעצם הכל תלוי בתפיסת הטוב והרע, כי האמת היא שלמרות מה שבנאדם צריך להבין, שלמרות שהוא רוצה להשיג את המטרה שלו, וזה בסדר גמור שהוא רוצה להשיג את המטרה, ויש לבנאדם רצון, וזה בסדר גמור שהוא ירצה להשיג את הרצון שלו, וטוב שכך. אבל אף על פי כן, בן אדם צריך להבין שהשלמות נמצאת ברגע הזה לא פחות מאשר מה שנמצאת ברגע הבא. העניין הוא שכל רגע ורגע של המציאות יש בו סוג של שלמות. ותכף גם נסביר איך זה בדיוק מתחבר לעניין של לעניין של הביטחון העצמי. בכל רגע ורגע של מציאות יש שלמות. זאת אומרת, מצד האמת, אם בן אדם נמצא, מסתכל על המציאות מחוץ לעצמו, זאת אומרת, ברגע שבן אדם אומר, זה אני, וזה לא אני, וזה הרצון שלי, וזה המציאות, ברגע שבן אדם יוצר נפרדות בין הדברים, אז האדם יש לו גם כן את הנפרדות בתחושת הטוב בין הרגע הזה לרגע הקודם לרגע הבא. זאת אומרת, אז בן אדם אומר, ברגע הבא יהיה לי יותר טוב. אבל התפיסה האמיתית, או אחת מהתפיסות שצריך, שאדם צריך, איך שאומרים, כחלק מהתמונה המלאה לתפוס אותה, זה את תפיסת האחדות. בתפיסת האחדות יש גם, החידוד הוא על הגם. זאת אומרת, מצד אחד זה אני וזה לא אני. מצד אחד יש מה שאני רוצה ויש מה שאני לא רוצה. אבל מצד שני, יש גם כן את עניין של האחדות. מהפרספקטיבה של האחדות, אם נגיד עכשיו הייתי מסתכל על מישהו אחר, או אם בן אדם מסתכל על עצמו או על המציאות מבחוץ, אז משם הכל אחד. זאת אומרת, משם אני והספה והקיר והמצלמה והכל זה אותו ישות. מצד הבחוץ, אם נגיד בן אדם נגיד רואה סרט מסוים, בסרט נגיד הוא רואה איזה מישהו שרוצה לעשות משהו, בפרספקטיבה של הסרט אין הבדל בין ההוא שרוצה להוא שלא רוצה. זאת אומרת, יש הבדל, אבל זה רק בתוך הסרט. אבל אני כצופה, מבחינתי, אם הוא רוצה או לא רוצה, זה טוב באותו מידה, זה רק חלק מהעלילה של הסרט. עכשיו, ברגע שבן אדם מסתכל על המציאות מבחוץ ולא מסתכל על עצמו רק מתוך הפרספקטיבה של הנפרדות, כי יש בעולם שלנו שתי פרספקטיבות. מצד אחד יש את הנפרדות, הדברים נפרדים זה מזה, יד ימין שונה מיד שמאל. מצד שני, גם יד ימין ויד שמאל הן מחוברות לאותו ישות של גוף של בן אדם. נגיד, עוד פעם, נגיד לדוגמה. בוא נגיד ניקח, נגיד, אצבע וציפורן. האצבע והציפורן נפרדות זו מזו. זה שתי ישויות שונות. אבל בפרספקטיבה מסוימת, שתיהן שייכות לאותו אצבע. עכשיו, האצבעות הן עוד פעם, הן נפרדות. אבל בפרספקטיבה מסוימת הן מחוברות לאותו יד. כף היד והזרוע הן נפרדות זו מזו, אבל בפרספקטיבה מסוימת הן בכלל ישות אחת. וגם זה מחובר לגוף, וזה מחובר לבן אדם, ובן אדם מחובר למציאות. ויש בסופו של דבר איזה פרספקטיבה שבה הכל אחד. עכשיו, בן אדם צריך להסתכל, עכשיו, ושתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית, זאת אומרת, מצד אחד נכון, זאת יד ימין ויד שמאל, אלה הן בעצם גוף אחד, הן ישות אחת. ובן אדם צריך לתפוס את המציאות בשתי הפרספקטיבות האלה. זאת אומרת, מצד אחד אני רוצה משהו שהוא כרגע לא קיים, כי אם הוא קיים לא הייתי רוצה אותו. אז אני רוצה להשיג איזה משהו, וזה בסדר גמור, שזה הפרספקטיבה של הנפרדות. זאת אומרת, כרגע אני מרגיש נפרד מהרצון שלי, יש איזה רצון שאני רוצה אותו וכרגע אין אותו, ואני רוצה להשיג אותו. אבל מצד שני, בן אדם גם צריך להסתכל על זה מבחוץ, שמצד האמת אין הבדל בין ומצד הפרספקטיבה הגדולה יותר, אם אני אשיג את הדבר או לא אשיג את הדבר, זה רק חלק מאותו דבר. זה לא באמת משנה אם אני אשיג את הדבר או לא אשיג אותו דבר, כי זה בסך הכל שתי תמונות של מציאות. עכשיו, יש בזה עוד כל מיני עניינים, אבל הרעיון הוא בעצם שבן אדם אמור להרגיש טוב ברגע הזה כפי מה שהוא. וזה אפשרי רק על ידי שבן אדם מסתכל על התמונה המלאה מבחוץ ומסתכל על האחדות שבדברים. מסתכל על הדברים לא מפרספקטיבה מצומצמת של הנה נקודה והנה נקודה, אלא מסתכל על הדברים בפרספקטיבה של הכל זאת ישות אחת, הכל זה דבר אחד. ועל ידי זה שבן אדם מסתכל על הדברים מתוך פרספקטיבה של הכל זאת ישות אחת, על ידי זה הוא חווה את הנפרדות בצורה שונה. כי יש נפרדות, אבל הנפרדות הזאת חווים אותה בצורה שונה. זאת אומרת, בן אדם חווה את הרוצה לא רוצה, את היש לי אין לי, את האני לא אני, הוא חווה בצורה שונה, כי הוא מאזן את זה עם ההבנה של האחדות. עכשיו, מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שברגע שבן אדם מבין שהכל טוב,
אז קודם כל כרגע זה כבר משחרר אותו מהמחשבה שעוד מעט יהיה יותר טוב. ואיך שאמרנו לפני כמה דקות, שבעצם הסיבה שבן אדם באמת רוצה ביטחון עצמי זה כדי להרגיש טוב, כי בן אדם רוצה ביטחון עצמי כדי להשיג איזה מטרה, והוא חושב שהמטרה הזאת תיצור לו איזה מציאות, מה שנקרא צור מציאות כרצונך, ואז אם הוא ייצור את המציאות כרצונו אז יהיה לו יותר טוב. זאת אומרת, אבל כרגע הוא לא מרגיש מספיק טוב, כי אם הוא מרגיש מספיק טוב אז הוא לא היה חושב שמחר יהיה יותר טוב. והרעיון הוא שבן אדם צריך לחוות את השלמות גם ברגע הזה, בדיוק כמו שהוא חושב שהוא ישיג אותו ברגע הבא. עכשיו, למה שבן אדם ינסה להשיג את המטרה שלו אם הוא כבר ברגע הזה חווה שלמות? זה שאלה אחרת. ובחצי משפט התשובה היא שזה חלק של זרימה. זאת אומרת, בן אדם אומר, טוב לי עם הרגע הזה, כפי מה שהוא בשלמות, בן אדם מבין את זה. רצוי מאוד שבן אדם מבין את זה, שלא רק אמין בזה להבין את זה. ואז בן אדם אומר, אוקיי, עכשיו אני חווה סוג של רצון וגם זה טוב. זאת אומרת, גם זה שאני חווה רצון, חיסרון, כי בן אדם רוצה את מה שחסר לו, בן אדם חווה את השלמות בכך שחסר לו איזה דבר. זאת אומרת, יש רצון, רצון בן אדם רוצה מה שאין לו. אם יש לך, אתה לא רוצה את זה, כי יש לך את זה, אתה רוצה להשיג משהו שאין לך אותו. עכשיו, בן אדם צריך להסתכל על כל רגע ורגע של המציאות כעל אישות בפני עצמה ועל... ועל דבר שהוא שלם בפני עצמו. זאת אומרת, כרגע יש איזו מציאות שלם בפני עצמו. כרגע חלק מה... זה שאני רוצה משהו שאין לי אותו, זה עצמו שלם. הרצון הוא עצמו, הוא עצמו דבר טוב. זאת אומרת, גם זה שאני מרגיש שחסר לי, גם זה דבר טוב. עכשיו, בגלל שחסר לי, לכן אני אקום ואלך ואנסה לעשות את הפעולה. אבל אז, גם אם אני... עכשיו, למה אני עושה אותה? כי יש לי רצון, כי יש סיבה ותוצאה. אז הרצון הוא הסיבה שמוביל את התוצאה, שמוביל את העשייה. אבל גם הסיבה היא טובה וגם התוצאה היא טובה. זה לא שרק התוצאה טובה ולפני התוצאה זה פחות טוב. גם התוצאה טובה, אבל גם הסיבה טובה. שניהם טובים באותו מידה. זאת אומרת, השלמות לא נמצאת רק בתוצאה, רק בהשגת המטרה, רק כאשר, רק אם. השלמות נמצאת גם בלפני התוצאה. לפני התוצאה זה בסיבות, כי יש לנו תוצאה ויש לנו סיבות שמובילות אל התוצאה. כאילו יש סיבה שיוצרת סיבה שיוצרת סיבה עד שאנחנו מגיעים, עד שאנחנו מצליחים להשיג איזה תוצאה. ובן אדם צריך לדעת ובציר הזמן, אם נסתכל על ציר הזמן, אז בציר הזמן יש הרבה אירועים. זאת אומרת, במציאות כל הזמן קורים אירועים וכל אירוע מוביל לאירוע אחר. זאת אומרת, כל אירוע הוא הסיבה של האירוע אחר, עד שמגיעים לזה תוצאה שהיא מבחינה לוגית נמצאת בנקודה אינסופית בסוף ציר הזמן. עכשיו, בן אדם צריך להבין שכל רגע של המציאות, לא להסתכל עליו רק כעל הקדמה של הרגע הבא. זאת אומרת, הרגע הזה הוא טוב לא רק בשביל זה שהוא מוביל אותי לרגע הבא. הרגע הזה הוא טוב בגלל שכרגע הוא טוב. ומצד האמת, אם בן אדם יחשוב על העניין, ציר הזמן הוא אינסופי. זאת אומרת, בחוויה של הזמן בן אדם יכול להבין שהזמן הוא אינסופי. גם בעוד איקס זמן, בן אדם ידמיין את הזמן הכי רחוק, ואחרי שהוא ידמיין את הזמן הכי רחוק, הוא יכול לדמיין שיש עוד זמן. ובעצם התוצאה הסופית, כביכול, היא אף פעם לא תגיע. כי התוצאה הסופית היא בנקודה אינסופית. כי אם ציר הזמן הוא אינסופי, וכל דבר הוא הסיבה של הרגע הבא, זאת אומרת בעצם שהתוצאה הסופית נמצאת בכלל בנקודת זמן אינסופית. וברגע שבן אדם מבין את הדבר הזה, שבעצם... התוצאה הסופית נמצאת בכלל בנקודה אינסופית, ממילא זה אומר שכל הדברים טובים באותו מידה. כי אם הדבר הכי חשוב הוא בנקודת אינסוף, אז ביחס אליו כל הנקודות הם אותו דבר. בכל מקרה, בן אדם צריך לחוות שלמות בכל רגע. עכשיו, איך זה פותר לנו את העניין של הביטחון העצמי? כי הביטחון העצמי הוא רק בגלל הספק. מה הספק? בן אדם יש לו ספק, האם אני יכול להשיג את התוצאה? אמרנו שיש סיבה, המצב הקיים הוא הסיבה של התוצאה שאנחנו רוצים להשיג. זאת אומרת, יש בן אדם, יש לו יכולות, יש לו רצונות שהם הסיבה, או יש פה פוטנציאל שהוא הסיבה לכך שיהיה תוצאה. זאת אומרת, בן אדם יש לו איזה פוטנציאל מסוים, הוא השיג את התוצאה, הוא רצה, האמין בעצמו, בטח בעצמו, השיג את התוצאה, ואז בעצם אנחנו רואים מה שהיה לפני זה בעצם היה הסיבה, ומה שקרה אחרי זה היה התוצאה. וכמובן שבן אדם רוצה בסופו של דבר להיות מאושר, וזה התוצאה הסופית. וברגע שבן אדם מבין שבסיבה או בנקודה שלפני התוצאה יש שלמות לפחות או בדיוק זהה
בפרספקטיבה מסוימת בדיוק כמו בתוצאה, אז כבר קודם כל בן אדם משיג את המטרה הסופית. כי המטרה הסופית, תמיד צריך לזכור אותה, המטרה הסופית היא להיות מאושר. ברגע שבן אדם אין לו ביטחון עצמי והוא מדוחדך מכך שיש לו בעת ביטחון עצמי, זה נובע מכך הדיכאון או הלחץ של האדם מכך שהוא לא, מכך שיש לו בעיה עם זה שאין לו ביטחון עצמי, זה נובע רק משום שבן אדם לא מבין בכלל למה הוא רוצה ביטחון עצמי. כי בן אדם רוצה ביטחון עצמי רק כדי שבסופו של דבר הוא ירגיש טוב. אז אם אין לבן אדם ביטחון עצמי, אבל הוא זוכר שמה שאני באמת רוצה זה בכלל להרגיש טוב, אז מה? וכי זה הגיוני שבגלל, הרי אני בסופו של דבר רוצה להרגיש טוב, אוקיי, אז כרגע אין לי ביטחון עצמי. אבל מה, אז מה זה אומר? עכשיו אני צריך לא להרגיש טוב בגלל שאין לי ביטחון עצמי, אבל הביטחון העצמי, אני רוצה אותו רק כדי בסופו של דבר להרגיש טוב. כל המטרה שבן אדם רוצה ביטחון עצמי זה רק כדי להרגיש טוב בסופו של דבר. אז בן אדם צריך להגיד לעצמו, רגע, מה, אז בגלל שאין לי ביטחון עצמי, אז עכשיו אני ארגיש רע, וזה לא הגיוני. כי זה בעצם אני משיג את ה... אני בעצם משיג את המטרה ההפוכה. זה כמו בן אדם, לדוגמה, ש... רוצה להיות בריא, ובשם הבריאות הוא הופך את עצמו להיות חולה. זה לא הגיוני, כי אם אתה זוכר שהמטרה הסופית זה כדי שתהיה בריא, אז למה אתה עושה את עצמך חולה בדרך ללהיות בריא? לא הגיוני. זאת אומרת, ברגע שבן אדם זוכר שהמטרה הסופית שלו זה להרגיש טוב, אוקיי, אז גם אם אין לי ביטחון עצמי אני ארגיש טוב, כי הביטחון העצמי הוא מקסימום אמור לשדרג את רמת הטוב שלי. אם יהיה לי יותר ביטחון עצמי, אני אעשה יותר דברים, אז אני חושב שאני ארגיש יותר טוב. אוקיי, אבל כרגע כבר אתה צריך להרגיש טוב. אבל, ותפיסת המציאות האמיתית, זה ברגע שבן אדם מבין שהכל שלם כפי מה שהוא, אז ברגע הזה כבר טוב לו, ואז ממילא, מצד האמת, הוא כבר קיבל פטור מהצורך לביטחון עצמי. כי כל המטרה של הביטחון העצמי, היא כדי לאפשר לאדם להשיג מטרות, כדי לאפשר לאדם להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, תפיסת המציאות של האדם שגויה, הוא חושב שאם הוא ישיג את המטרה יהיה לו יותר טוב, ואם הוא לא משיג את המטרה פחות טוב לו, ומזה בעצם נובע צורך להשיג את המטרה, ואז בעצם יש את הספק אם אני יכול או לא יכול, ואז צריך את הביטחון העצמי. עכשיו, ברגע שאדם אומר כרגע טוב לי בשלמות איך שאני, אם בן אדם באמת חווה את הדבר הזה, באותו רגע הוא בכלל קיבל פטור מכל העניינים של העולם, וכי אם כבר כרגע כל טוב בשלמות אדם שגויה, הוא חושב שאם הוא ישיג את המטרה יהיה לו יותר טוב, ואם הוא לא משיג את המטרה פחות טוב לו, ומזה בעצם נובע צורך להשיג את המטרה, ואז בעצם יש את הספק אם אני יכול או לא יכול, ואז צריך את הביטחון העצמי. עכשיו, ברגע שאדם אומר כרגע טוב לי בשלמות איך שאני, אם בן אדם באמת חווה את הדבר הזה, באותו רגע הוא בכלל קיבל פטור מכל העניינים של העולם, וכי אם כבר כרגע כל טוב בשלמות, אז ממילא, מה... ממילא היותר טוב לא קיים, הפחות טוב לא קיים, ואז הכל טוב בכל מקרה. ואז בכל מקרה בן אדם כבר קיבל פטור ברמה העקרונית מהנושא של הביטחון העצמי. עכשיו, ואף על פי כן, גם אחרי שבן אדם אומר כרגע הכל טוב, וגם ברגע הבא יהיה משהו וגם הוא יהיה טוב, וגם ברגע הקודם היה משהו וגם הוא טוב, אף על פי כן זאת רק פרספקטיבה אחת של המציאות. זאת אומרת, ברובד מסוים של המציאות, אין הבדל בין עבר הווה לעתיד, אין הבדל ביני לבין לא אני, אין הבדל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה, אין הבדל בין הסיבה לתוצאה, אין הבדל בין טוב לרע, כל אחד. אבל בפרספקטיבה אחרת, יש סיבה ותוצאה. אני, זה אני וזה לא אני. יש מה אני רוצה ויש מה אני לא רוצה. יש סיבה ויש תוצאה, יש מטרות שאני רוצה להשיג אותן. עכשיו, ברגע שיש, ושתי הפרספקטיבות נכונות, ושתיהן נכונות בו זמנית, ושתיהן חלק מה... ובן אדם צריך להכיל בתוכו בו זמנית, את שתי הפרספקטיבות האלה. זאת אומרת, מצד אחד גם להבין שכרגע הכל טוב כפי מה שהוא, וגם מצד שני להגיד, ולמרות זאת שהכל טוב כפי מה שהוא, אף על פי כן, אני אמשיך ל... אני ארצה להשיג את המטרות שלי, כי זה טוב כפי שהוא. המצב שלי טוב כפי שהוא, וזה שאני רוצה רצון, גם זה טוב כפי שהוא, בלי קשר לי אם אני אשיג אותו או לא. והרצון שלי דוחף אותי לעשות את הפעולה, וגם זה טוב כפי מה שהוא. ואם אני אשיג את הפעולה, את התוצאה, גם זה טוב כפי מה שהוא, ואם אני לא אשיג את הפעולה, גם זה טוב כפי מה שהוא. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבות. דבר אחד זה שהכל טוב כפי מה שהוא בכל מקרה, בכל מצב. הכל טוב עכשיו, זה שאני רוצה משהו ואין לי אותו, גם זה טוב, כי הכל טוב תמיד. ואם אני... ובגלל שאני רוצה, לכן אני אשיג את המטרה, אני אנסה להשיג את המטרה, ואם אני אשיג אותה זה יהיה טוב, אם אני אשיג אותה זה גם יהיה טוב, כי הכל טוב בכל מקרה. ואף על פי כן יש פה גם את החשיבה של טוב, אבל בכל זאת אני אנסה להשיג את המטרה,
כי שני, כי יש פה את שני, את שני הדברים, את שני הדברים בו זמנית. עכשיו, ברגע שיש לבן אדם את הפרספקטיבה הזאת, בעצם הביטחון העצמי של האדם הוא בכך שהכל טוב. זאת אומרת, בן אדם צריך שיהיה בתוכו את שני, את שתי הפרספקטיבות. גם שהכל טוב תמיד, ושאין הבדל בין אני רוצה אני לא רוצה, לבין אם יש לי או אין לי, לבין אם טוב לי או רע לי, הכל טוב בכל מקרה. אף על פי כן מצד שני, אני מנסה להשיג את, את המטרות שלי, ועל ידי זה יש פה, את, וזה בעצם השלמות. כי בן אדם שאומר, טוב, הכל טוב לי באותו מידה והוא לא עושה שום דבר, אז מצד אחד זה בסדר, אבל מצד שני זה לא מספיק בסדר. כי הבסדר הגדול יותר, זה שבן אדם יכול לעשות דבר ביפוחו. זאת אומרת שמצד אחד הוא בטוח בעצמו שטוב לו ברגע הזה, אבל זה בא לידי ביטוי בכך שהוא יכול לעשות עוד פעולות. זאת אומרת, אני כל כך בטוח בעצמי שטוב לי, וכל כך הכל טוב לי בשלמות, עד כדי כך שאני יכול להרשות לעצמי לעשות שינויים. כי במציאות יש גם את הרוב, יש גם את הדברים שלא משתנים אף פעם, ויש גם את הדברים שמשתנים כל הזמן. שני הדברים קיימים בו זמנית. ובן אדם צריך שיהיה לו שלמות כמו המציאות. השלמות זה תמיד שבן אדם מכיל בתוכו את שני הדברים. גם הוא מכיל בתוכו את הפרספקטיבה של הסיבה והתוצאה, של הלפני ואחרי, של הרוצה ולא רוצה, של אני רוצה אז אני אעשה, ואם אני אעשה יותר טוב, וגם מצד שני את הפרספקטיבה של האחדות. וזה בעצם השלמות, כי הכל כל כך טוב, הכל כל כך אחד, שמהאחדות הזאת נובע היכולת לבטא את האחדות בפרספקטיבה של, של נפרדות של לפני ואחרי, של אני מנסה להשיג את המטרות שלי. עכשיו, בכל מקרה, הביטחון העצמי, איך שאמרנו, מצד אמת לא צריך ביטחון עצמי, אבל לא צריך ביטחון עצמי, מה שנקרא ביטחון עצמי. זאת אומרת, אצל בני אדם, איך שאמרנו, ביטחון עצמי, זה האם אני בטוח בכך שאני יכול להשיג את התוצאה שלי, כן או לא. זאת אומרת, הביטחון העצמי הוא בעצם, מה שנקרא ביטחון עצמי אצל בני אדם, זה בעצם הביטחון עצמי לגבי הפער שיש בין הסיבה לבין התוצאה, בין המצב שלי עכשיו לבין המצב שלי הבא. האם אני בטוח שאני יכול להגיע למצב הבא שלמה אני רוצה להגיע? זה בעצם נקרא ביטחון עצמי. ואת זה בעצם לא צריך, כי כאשר הכל טוב עכשיו, אז בעצם קיבלנו פטור מהביטחון העצמי, או חוסר ביטחון עצמי של מה יהיה ברגע הבא. אבל תכונת הביטחון העצמי קיימת. זאת אומרת, בעולם יש ביטחון עצמי, בעולם יש תכונות, לכל בן אדם יש תכונות, ויש עוד תכונה של ביטחון עצמי, אבל התכונה, השימוש האמיתי לתכונת הביטחון העצמי, זאת אומרת, בן אדם, אוקיי, אז איך בן אדם משתמש בתכונת הביטחון העצמי שלו? נניח שלא צריך ביטחון עצמי, טוב, אז בשביל מה יש תכונת ביטחון עצמי? התשובה היא שתחושת הביטחון העצמי צריכה להיות לגבי הרגע הזה. זאת אומרת, בן אדם צריך לקחת את תחושת הביטחון העצמי בשלמות ולתעל אותה להבנה שהכל טוב כרגע. בן אדם צריך להיות בטוח בכך שהכל טוב כרגע, לא רק להאמין שהכל טוב כרגע. בן אדם צריך להגיע לרמת הבנה המאוד עמוקה של המציאות, להבין שהכל טוב כרגע ולהיות בטוח בעצמו שהכל טוב כרגע. כי כל זמן שבן אדם לא בטוח שהכל טוב, אז הוא תמיד ירגיש רע. כל זמן שבן אדם לא בטוח שהכל טוב, הוא תמיד ירגיש רע. לדוגמה, אם בן אדם חולה ויש לו חששות, מה יקרה לי, אולי המחלה תידרדר, אולי אני אמות, אולי אני בית הפרנסה שלי, אולי יקרה לי איזה דבר דרמטי. אם בן אדם בטוח שהכל טוב, אז הוא מרגיש טוב כרגע, גם ברגע הזה. כי בסדר, אז אני חולה, לא... אז כואב לי, בסדר, לא סוף העולם. כי בסופו של דבר, הטוב והרע, זה רק אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. אבל אם בן אדם אומר, גם כרגע הזה זה טוב באותו מידה, וגם מה שיקרה זה טוב באותו מידה, אז בזה נגמר הסיפור. למה בן אדם, שבן אדם חולה, אם בן אדם נגיד היה כואב לו רק רגע אחד, זאת אומרת, בן אדם ניקח את הכאב הכי גדול, אבל נעשה אותו רק לחלקיק של רגע אחד. בן אדם בסדר, לא... הוא אפילו יכול ליהנות מזה שהוא חווה, אפשר לעשות איזה מקום שבו הנאה חדשה, שבו בן אדם חווה כאב לרגע. לדוגמה, בן אדם הולך ללונה פארק, ואז הוא רוצה לחוות פחד לרגע אחד, אז הוא הולך לרכבת הרים כדי לחוות פחד, אבל כשהוא חווה את הפחד הוא יודע שזה לא פחד תמידי, שזה פחד של רגע אחד. זאת אומרת, בן אדם אפילו יכול ליהנות מכך שהוא חווה פחד, בן אדם יכול ליהנות מכך שהוא חווה כאב. למה? כי זה סוג של חוויה, אני רוצה לחוות כאב, אני רוצה לחוות פחד. אוקיי, אבל איפה מתחילה הבעיה? הבעיה מתחילה ברגע שבן אדם חושב שהדבר הזה מתמשך והולך גם להשפיע על העתיד. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד
עולה לרכבת הרים, אז הוא נהנה. ואם הוא מפחד ברכבת הרים, הוא נהנה. אבל מה קורה אם הרכבת הרים נתקעת למעלה? פה בדיוק נגמרת ההנאה שלו. אז הוא אומר, רגע, אמנם אני מאוד נהניתי לפחד מכך שאני אפוך על הראש, אבל אני לא רוצה להישאר כך לנצח. ואם הרכבת ייפול, ואם יקרה לי משהו, ואם אני אתקע פה. אומרת, הפחד נוצר ברגע שבן אדם מסתכל על ההשלכות של הרגע הזה לגבי העתיד. עכשיו, אבל אם בן אדם לדוגמה, נגיד, עלה לרכבת הרים, ועכשיו הראש שלו הפוך בכלל. עכשיו, מלכתחילה הוא רצה את זה. למה? מלכתחילה הרי הוא רצה לעלות לרכבת הרים, והוא רצה לחוש את הפחד של ה... או את התחושה של עליות הפוך על הראש. עכשיו, בוא נניח נגיד שהרכבת הרים הזאת נתקעה למעלה, בחיבור למעלה נתקעה, רכבת הרים הפוכה. עכשיו, אם בן אדם היה יודע בוודאות של 100%, לא של 99.9%, אם בן אדם היה יודע בוודאות של 100%, שבעוד 5 דקות הרכבת תמשיך הלאה, הוא בטוח בזה ב-100%, זה אדרבה, בן אדם היה נהנה עוד יותר. יום אחד עוד המציאו רכבת הרים, שבו היא עולה למעלה, נעצרת, מחכה 5 דקות, ואז ממשיכה. כי כמו שיש חוויה של להיות הפוך על הראש, יש חוויה של להיות הפוך על הראש 5 דקות, אולי בן אדם רוצה לחוות את החוויה של להיות הפוך על הראש 5 דקות. יש אנשים שעושים עמידת ראש, הוא רוצה לחוות איך זה להרגיש שאני הפוך על הראש 5 דקות. זאת אומרת, הבעיה היא לא בכך שהוא הפוך על הראש, הבעיה בכך שהוא חושב שזה יימשך לנצח, והוא לא רוצה שזה יימשך לנצח. אבל אם הוא היה בטוח שיש לזה סוף, אם היה לו ודאות לגבי העתיד, אז הוא היה בכלל חווה את זה כחוויה. זאת אומרת שהרע נוצר, בעצם זה אומר שהרע אצל האדם נוצר מכך שיש לו ספק לגבי הרגע הבא. ומה זאת אומרת ספק? גם יש לו ספק מה יקרה, אבל הספק העיקרי זה לא מה יקרה. הספק העיקרי זה האם ברגע הבא יהיה טוב או לא יהיה טוב. זה הספק העיקרי. ברגע שיש לבן אדם ספק לגבי עד כמה הרגע הבא יהיה טוב, שם מתחילות הבעיות ושם מתחיל הביטחון, ושם מתחיל חוסר הביטחון העצמי. בן אדם יש לו איזה מטרה שהוא רוצה להשיג אותה, אם הוא היה בטוח שלא משנה מה שהוא יעשה, בכל מקרה התוצאה תהיה טובה, לא היה לו שום בעיה של ביטחון עצמי. אם בן אדם הולך לאיזה מקום, יש לו איזה משימה לביצוע, והוא בטוח שגם אם ככה או גם אם ככה, בכל מקרה הוא יקבל את העבודה, וגם אם ככה או גם אם ככה, בכל מקרה הוא ירוויח, בכל מקרה לא טוב, בן אדם כזה אין לו שום בעיה של ביטחון עצמי, כי מה אכפת לי? הרי בכל מקרה הכל יהיה טוב, אז מה הבעיה? הבעיה מתחילה שאני לא יודע אם יהיה טוב או לא. כי בן אדם אומר, רגע, ואם אני אנסה ואני לא אצליח, אז אולי אני אחווה כישלון, אולי אני אחווה אכזבה. ושם מתחיל בעצם הבעיה. זאת אומרת שבן אדם לא בטוח, זאת אומרת, חוסר הביטחון העצמי לא נובע מכך שהבן אדם לא בטוח אם הוא יצליח לעשות או לא יצליח לעשות. החוסר ביטחון עצמי נובע מכך שהבן אדם לא בטוח האם יהיה טוב בסוף באותו מידה. כי אם בן אדם היה בטוח שבסוף בכל מקרה טוב באותו מידה, אז רק סוג של משחק. נגיד שאנחנו נגיד בן אדם נגיד משחק משחק, אז הוא אדרבה, הוא נהנה. הוא נהנה מכך שהוא לא בטוח, מכך שהוא לא בטוח מה יקרה. לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד עכשיו משחק בכל משחק. אם בן אדם היה בטוח ב-100% שהוא יכול לעשות את הדבר, זה כבר לא היה מעניין אותו. זאת אומרת, ההנאה של המשחק נובעת מכך שהבן אדם לא יודע אם הוא יכול להשיג את התוצאה או לא. כי אם בן אדם בטוח ב-100% שהוא יכול להשיג את התוצאה, המשחק כבר משעמם אותו, אין פה שום ריגוש, אין פה שום אתגר, אין פה שום עניין. עכשיו, אבל למה בן אדם נהנה במשחק מכך שאין לו ביטחון עצמי? עוד פעם, אם היה לאדם ביטחון עצמי בשלמות שהוא יכול להשיג את המטרה, זה כבר לא היה מעניין אותו יותר המשחק. זה לא מעניין, זה כבר לא מרגש, זה לא מאתגר. אני בכל מקרה יודע שאני יכול לעשות את זה, אני בכל מקרה יודע שאני יכול לנצח, אין פה שום אתגר, זה לא מעניין. ואתה, המשחק מעניין, כשאני לא יודע אם אני יכול להצליח או לא. בן אדם הרי משחק במשחק, בן אדם משחק במשחק. בסופו של דבר הוא מתאמן, מצליח לנצח את המשחק. ואז הוא מצליח לנצח את המשחק, באותו רגע המשחק כבר לא מעניין אותו, אוקיי, אז הוא מנצח עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז הוא כבר מפסיק, הוא מחפש עכשיו משחק חדש שיאתגר אותו, משחק שבו הוא לא יודע עדיין אם הוא יכול לנצח אותו או לא. זאת אומרת שבמשחק לדוגמה, חוסר הביטחון העצמי הוא זה שיוצר את ההנאה. כי ברגע שבן אדם בטוח שהוא יכול לנצח, ב-100% זה כבר לא מעניין. ברגע שיש לו ספק אם הוא יכול לנצח או לא, עד רבה אז הוא עוד יותר נהנה מהמשחק. אז רגע, אז מה זה אומר? זה אומר שחוסר ביטחון עצמי הוא יוצר הנאה. אז איך זה יכול להיות שבחיים, ברגע שיש לבן אדם חוסר ביטחון עצמי הוא חווה בעיה, וברגע שבמשחק שיש לו חוסר ביטחון עצמי, הוא עוד
במשחק הוא עוד חווה מזה הנאה, ובחיים הוא עוד חווה מזה סבל, ונחדד עוד יותר. אם בן אדם בטוח ב-100% שהוא יכול לנצח במשחק, הוא לא ישחק במשחק. ואם בן אדם בטוח ב-100% שהוא לא יכול לנצח במשחק, הוא גם לא ישחק במשחק, כי זה מיותר לגמרי. כי אם אני בטוח ב-100% שאני לא יכול לעשות משהו, בשביל מה שאני אנסה? ואם אני בטוח ב-100% שאני יכול לעשות אותו, אז ממילא, ברגע זה אדם בטוח שהוא יכול לעשות את הדבר, מבחינתו הוא כבר חווה אותו, והוא לא ישחק את המשחק, כי הוא כבר בטוח שהוא יכול לנצח. המטרה הסופית, ברגע שאתה בטוח שאתה יכול לעשות אותה, היא כבר לא מעניינת. זאת אומרת, המשחק, ההנאה שלו נובעת מהספק. כשאתה אומר, אני לא יודע אם אני יכול, לא, בוא ננסה, בוא נראה מה אני יכול. אז איך זה יכול להיות שפה דווקא חוסר ביטחון עצמי, או רמת ה... או זה שאין שלמות של בטוח שאני יכול, או אין שלמות של בטוח שאני לא יכול, דווקא זה יוצר את ההנאה של המשחק. איך זה יכול להיות? ובחיים לעומת זאת, בחוסר ביטחון עצמי, בן אדם נכנס מזה לבעיה. למרות שלפעמים, אצל האנשים, מי שיסתכל על זה טוב טוב יראה, שאצל האנשים המוצלחים באמת, אצלם הרבה פעמים חוסר ביטחון עצמי דווקא יותר מעניין אותם. זאת אומרת, תגיד אנשי עסקים, ברגע שיש לו איזה משימה, שהוא לא יודע אם הוא יכול לעשות את זה או לא, אז זה עוד יותר מעניין אותו המשימה. הוא אומר, אני לא יודע אם אני יכול לעשות את זה או לא, אז בוא נעשה את זה, בוא ננסה לעשות את זה. או סתם, הרבה פעמים בן אדם בחיים אומר, אני לא בטוח אם אני יכול לעשות את זה, אז בוא ננסה לעשות את זה, והוא נהנה מכך שהוא לא בטוח אם הוא יכול לעשות את זה. אז בעצם השאלה, זאת אומרת שגם בחיים אמיתיים, לפעמים בן אדם נהנה מכך שהוא לא בטוח אם הוא יכול לעשות את זה או לא, כי אדרבה, זה יוצר עניין בחיים. ובעצם השאלה, טוב, אז למה לפעמים בעצם כשיש לבן אדם ספק אם הוא יכול להשיג את המטרה שלו או לא, אז לפעמים זה יוצר אצלו שמחה, ולפעמים זה יוצר אצלו תסכול שאין לו ביטחון עצמי וכו' וכו', ולפעמים זה עוד יוצר ענה, וואלה, לא בטוח בעצמי, אז יש פה איזו מטרה שאפשר לנסות לראות אם אני אשיג אותו או לא. התשובה היא, זה איך שאמרנו, זה הכל תלוי ברמת הביטחון העצמי של האדם לגבי התוצאה הסופית. מה זאת אומרת לגבי התוצאה הסופית? זאת אומרת, אם בן אדם בטוח שלא משנה מה יקרה, זה טוב באותו מידה, אז הוא נהנה מכך שאין לו ביטחון עצמי, אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא. לדוגמה, איש עסקים שיש לו הרבה מאוד כסף, הוא בטוח שגם אם הוא יקים את החברה ויטיפול, זה יהיה לו טוב באותו מידה. למה? כי בכל מקרה יש לו כסף, מה אכפת לו? ואז הוא מסתכל על הפרויקט, לא כעל משהו שרק אם הוא יצליח זה טוב, הוא מסתכל על הפרויקט בכלל כעל איזה משחק. הוא אומר, בוא נשחק איזה משחק, אם אני אצליח יהיה לי טוב. ואם אני לא אצליח גם יהיה לי טוב, אבל הרצון להצליח, יש לי עכשיו בן אדם, יש לו הכל, ופתאום יש לו איזה רצון. אז הוא אומר, בוא נזרק פה איזה משחק, בוא ננסה להשיג את המטרה, ואיך שורים, ונראה מה ילד יום. בשביל הכיף. אבל יש לאדם ביטחון עצמי, שזה רק משחק. יש לאדם ביטחון עצמי ששתי התוצאות טובות באותו מידה. כי ברגע נגיד לדוגמה שבן אדם משחק משחק, הוא יודע בוודאות של 100% שזה רק משחק, אז זה לא משנה אם אני אצליח או לא אצליח, זה טוב באותו מידה. וברגע שיש לבן אדם ודאות מוחלטת, ביטחון, ברגע שיש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט ואמיתי, בכך שבכל מקרה בסוף יהיה טוב, בכל מקרה, בדיוק כמו שטוב עכשיו, בדיוק כמו שהיה טוב לפני כן, כי הכל טוב תמיד, ברגע שיש לבן אדם בביטחון העצמי הזה, על ידי זה, כשאין לו ביטחון עצמי, הוא יכול לעשות משהו או לא, אז החיים שלו עוד יותר מעניינים. כי אז, וואלה, יש פה איזה ריגוש, איזה משהו מעניין, בוא נראה אם אני יכול לעשות או לא. כי זה רק משחק. אבל, ברגע נגיד שבן אדם הולך לראיון עבודה, והוא לא בטוח אם יקבלו אותו או לא, אבל מבחינתו אם לא יקבלו אותו, זה יהיה צרה גדולה, ואם יקבלו אותו, זה יהיה עושר גדול, כי הוא עושה הפרדה בין הסיבה לתוצאה, כי הוא עושה הפרדה בין הרגע הזה לרגע הבא, כי הוא עושה הפרדה בין אני רוצה ללא רוצה, ולכן אם אני אשיג את העבודה שאני רוצה אותה, אני ארגיש טוב, אם אני לא אשיג את העבודה, אני ארגיש רע. ברגע שבן אדם עושה את ההפרדה הזאת, על ידי זה בדמיון שלו, אז הוא אומר, אם אני אשיג את המטרה ברגע הבא, יהיה לי טוב, ואם אני לא אשיג את המטרה ברגע הבא, יהיה לי לא טוב. ואז הדבר הזה, וכמובן בן אדם הרי לא יכול להיות בטוח אם הוא אשיג את המטרה או לא, כי שום דבר לא ודאי, כי בקושי זה ודאי מה שקורה כרגע, כל שכן מכאן וחום, שזה לא ודאי מה שיקרה ברגע הבא. אז הדבר הזה בעצם יוצר אצל הבן אדם תחושת חוסר, בעצם אז תחושת חוסר ביטחון עצמי של האדם יוצרת אצלו בעיה, כי אז האדם חווה פחד. הבן אדם לא רוצה להרגיש רע, בן אדם רוצה להרגיש טוב, בן אדם לא רוצה להרגיש רע. עכשיו,
ברגע שבן אדם חושב לגבי הרגע הבא, שאם יהיה ככה זה יהיה טוב, ואם יהיה ככה זה יהיה רע, על ידי זה נוצר אצל האדם פחד, כי האדם מפחד. הוא אומר, אני הרי רוצה להרגיש טוב, ואם יהיה ככה זה יהיה טוב, ואם יהיה ככה זה יהיה רע. אז האדם חווה פחד. אז כשבן אדם חווה פחד, אז ממילא הדבר הזה אומר שהחוסר ביטחון עצמי שלו בכך שהוא ישיג את המטרה יוצר אצלו בעיה. כי בעצם כשיש לבן אדם בעיה מכך שאין לו ביטחון עצמי, הבעיה היא לא בכך שאין לו ביטחון עצמי, הבעיה היא בכך שהוא לא בטוח שיהיה טוב. כי מה אמרנו בהתחלה? אמרנו בן אדם רוצה ביטחון עצמי בשביל לעשות משהו, בשביל להשיג משהו, בשביל שיהיה לו טוב. זאת אומרת שחוסר ביטחון עצמי פירושו שבן אדם לא בטוח שבסוף יהיה לו טוב. בשביל לעשות משהו, בשביל להשיג משהו, בשביל שיהיה לו טוב. זאת אומרת שחוסר ביטחון עצמי פירושו שבן אדם לא בטוח שבסוף יהיה לו טוב. זאת אומרת שכשבן אדם בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, הוא בעצם לא בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, כי מה אכפת לכם יש לך אין לך ביטחון עצמי? הבעיה היא מכך שבן אדם לא בטוח בכך שבסוף יהיה לו טוב. בעיית חוסר ביטחון עצמי היא לא בכך שאתה לא בטוח בעצמך. בן אדם לא בטוח בהרבה דברים. אני לא בטוח מה יקרה מחר בסין, לא בטוח, אין לי מושג. גם ביטחון עצמי, אם אני אהיה בסין, אני לא בטוח אם יהיה לי טוב או לא. אוקיי, אבל למה זה לא מטריד אותי? כי אני לא בסין. מה אכפת לי אם אני אהיה בסין מחר, אם יהיה לי טוב או לא? בכל מקרה לא בסין. זאת אומרת שבעיית חוסר הביטחון העצמי היא לא מכך שבן אדם לא... עוד דוגמה נוספת נגיד. בן אדם לא בטוח אם יום אחד כדור, אנשים יתחילו ללכת על הראש, אני לא בטוח מה יקרה. אוקיי, אז האם בן אדם מרגיש רע מכך שאין לו ביטחון עצמי? מצד האמת, יש איזו דקות מסוימת שבן אדם באמת מרגיש רע מכך שאין לו ביטחון עצמי, מה יקרה אם יום אחד מתחיל ללכת על הראש, ותכף נסביר למה. אבל מצד שני, בשוטף, אף אחד לא בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, מה יקרה אם יום אחד המציאות ישתנה. למה? כי הביטחון, בעיית חוסר הביטחון העצמי, היא לא מכך שאני לא בטוח אם אני אעשה או לא. הבעיה היא מכך שאני לא בטוח אם יהיה טוב או לא. בן אדם רוצה להרגיש טוב, וברגע שוודאי לו שבסוף יהיה טוב, לדוגמה במשחק, בוא נגיד בן אדם שיש לו מספיק כסף, הוא אומר גם אם אני אפסיד את הכסף זה טוב, בדיוק באותו מידה כי יש לי מספיק וזה לא יותר מאשר משחק. בן אדם כזה אין לו בעיה של חוסר ביטחון עצמי, כי בכל מקרה זה טוב עבורו. הבעיה נוצרת כאשר הבן אדם לא בטוח אם יהיה לו טוב או לא. זאת אומרת, הבן אדם בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, לא בגלל שאין לו ביטחון עצמי, אלא בגלל כך שהוא לא בטוח אם מחר יהיה לו טוב. ובעצם חוסר הביטחון, הדיכאון או הלחץ או הכעס שנובע מחוסר ביטחון עצמי, הוא נובע לא מכך שיש לאדם ספק מה יהיה, אלא מכך, זאת אומרת לא מכך שיש לאדם ספק איך המציאות תהיה מחר, אם אני אצליח לשים את המטרה שלי או לא, אלא מכך שהבן אדם לא בטוח האם מחר יהיה לי טוב או לא. והדבר הזה יוצר סוג של פחד וסוג של חרדה, ולכן בן אדם גם יכול להיכנס לחרדה מכך שאין לו ביטחון עצמי. ובעצם מה זה אומר? זה בעצם אומר שכל העניין של הביטחון העצמי, יש פה שתי פרספקטיבות של ביטחון עצמי. ברגע שבן אדם חושב שכרגע לא מספיק טוב וברגע הבא יהיה יותר טוב, אז ממילא זה יוצר אצלו את המחשבה של אם ברגע הבא יהיה את מה שאני רוצה זה יהיה טוב, אם ברגע הבא לא יהיה את מה שאני רוצה זה יהיה פחות טוב. ובגלל שיש לו ספק האם אני יכול להשיג את המטרה שלי או לא, ויש לו ספק האם ברגע הבא יהיה כך או ככה, אז יש פה בעת חוסר ביטחון עצמי, ואז הבן אדם מנסה לחשוב איך אני משיג ביטחון עצמי, איך אני מגיע לרמת ודאות. אבל אם יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט, שזה תכף נגיד איך, אבל אם יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט שבכל מקרה מה שלא יהיה יהיה רק טוב, שבכל מקרה בן אדם אומר מה שלא יהיה, גם אם ככה זה יהיה טוב וגם אם ככה זה יהיה טוב, הוא בטוח בזה כמו שהוא בטוח שהוא קיים. כמו שבן אדם לדוגמה, נגיד שעכשיו בן אדם יראה מולו איזה משהו, הוא בטוח בכך שיש מולו איזה דבר, אבל עדיין אולי עובדים עליי, אולי אני מדמיין את הדבר. אבל יש נגיד דבר אחד שבן אדם בטוח בו. מה בן אדם בטוח בו? שהוא קיים. אף אחד אף פעם לא לימדו אותו שהוא קיים. בן אדם תמיד ידע שהוא קיים, למרות שגם כאן יש רמות עומק שונות. למרות שבן אדם יודע שהוא קיים, השאלה היא איך הוא תופס את רמת הקיום שלו, שזה כבר עניין אחר.
אבל בכל מקרה, בן אדם צריך להגיע, כמו שבן אדם ודאי לו שהוא קיים, כאילו, אין לו את השאלה אם אני קיים או לא, באותו רמת ודאות לפחות, כי יש אפילו רמת ודאות עוד יותר גדולה מזו, או יש משהו פנימי יותר מזה, בן אדם צריך להגיע לרמת ודאות שברגע הבא יהיה טוב. כמו שבן אדם בטוח בכך שהוא קיים, כך הוא צריך להיות בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, לא סתם טוב, שיהיה טוב בשלמות, בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחרה, שאין שלמות יותר גדולה ממנה. וברגע שיש לבן אדם ודאות מוחלטת שברגע הבא יהיה טוב בכל מקרה, באותו רגע בעת חוסר הביטחון העצמי נעלמה. כי ממילא יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט, האמת זה כבר לא כל כך ביטחון עצמי, כי זה כבר לא עצמי, אני בטוח שהמציאות תהיה טובה, זה כבר לא עניין פרסונלי שלי. אבל בכל מקרה יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט, שברגע הבא יהיה טוב בכל מקרה. והביטחון העצמי הזה הוא ביטחון עצמי אמיתי. בן אדם צריך להיות בטוח בוודאות של 100%, לא של 99%, ודאות של 100% שברגע הבא יהיה טוב, ותכף נסביר גם כן איך בן אדם יכול בטוח בזה שברגע הבא יהיה טוב, אבל ברגע שבן אדם בטוח, בוודאות של 100%, שברגע הבא יהיה טוב, באותו רגע, הספק שלו, האם הוא יכול להשיג את המטרות שלו או לא, רק הופך את החיים ליותר מעניינים. כי עכשיו החיים הופכים יותר מעניינים, כי אם הייתי בטוח שאני יכול להשיג את המטרות שלי, זה כבר שום דבר לא מעניין. אז עכשיו אני גם מצד אחד בטוח שהכל טוב, וגם מצד שני, אני לא בטוח אם אני יכול להשיג את המטרה או לא. ואז החיים מעניינים. כי אז בן אדם מתייחס אל החיים לא יותר ולא פחות מאשר מתייחסים אל משחק טוב. כי גם במשחקים, לפעמים בן אדם, ככל שהמשחק משפיע יותר על המציאות, משפיע יותר על תחושת הטוב של האדם במציאות, ככה האדם פחות נהנה מהמשחק. זאת אומרת, אם בן אדם משחק, נגיד לדוגמה, ברולטה רוסית, בן אדם לא בטוח אם הכדור יצא או לא. אבל הוא כן יודע שאם הכדור יצא, אז המשחק של הרולטה הרוסית גם משפיע על החיים שלו. ולכן בן אדם לא נהנה, שאומרים לו מישהו, בוא עכשיו תשחק ברולטה רוסית. בן אדם לא נהנה מכך שהוא משחק ברולטה רוסית, כי הדבר הזה משפיע על החיים שלו, כי הדבר הזה יוצר אצלו ספק לגבי תחושת הטוב והרע של החיים שלו. זאת אומרת, אבל לעומת זאת, ברגע שבן אדם משחק איזה משחק, שהוא בטוח שלא משנה מה שיקרה, בכל מקרה יהיה לי טוב, אז הוא כן נהנה מהמשחק, ואז הוא כן נהנה מהספק של אם יהיה או לא יהיה. והרעיון זה בעצם להכיל את ההפכים, זה גם, כי יש פה איזה סוג, יש פה איזה קושי מאוד רציני. כי ברגע שאני בן אדם משחק משחק, בעצם הוא רוצה להשיג את המטרה, אבל מצד שני הוא תמיד צריך לזכור שזה רק משחק. זה כאילו דבר והיפוכו, כי אם בן אדם יותר מדי נכנס למשחק, והוא יותר מדי חושב שהמשחק הזה זה משחק רציני, אז הוא עוד יכול להרגיש רע, הוא עוד יכול להרגיש פחד, אולי אני לא אנצח במשחק. יש אנשים שכשהם משחקים משחק, אז הם באמת מרגישים פחד. אולי אני לא אנצח במשחק. כי הם כבר יותר מדי נכנסו לחשיבה של המשחק. הם יותר מדי כבר לוקחים את המשחק ברצינות. אבל מצד שני, אדם צריך לזכור שהמשחק הוא רק משחק. אבל מצד נוסף, אם אני אחשוב שהמשחק הוא רק משחק, אז המשחק כבר לא מעניין אותי. כי אם זה רק משחק, אז למה שאני אתאמץ בשביל רק משחק? למה שאני אתאמץ כל כך הרבה בשביל רק משחק? ובן אדם כן צריך להתייחס למשחק ברצינות. אבל יש פה איזה סוג של איזון. מצד אחד, אני יודע שזה רק משחק, ולכן בכל מקרה הכל טוב, ובו זמנית, אני גם מתייחס לזה ברצינות, ואני רוצה להשיג את המטרה. ועכשיו בעצם השאלה היא, בעצם מה הבנו? הבנו שברגע שבן אדם בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, באותו רגע בן אדם מרגיש טוב תמיד. בן אדם מרגיש טוב תמיד, כי אם אני בטוח שיהיה טוב, ומה זה נקרא יהיה טוב? אני בטוח שהמציאות תהיה איך שאני רוצה. לא רק שאני בטוח שיהיה טוב, אני גם מה זה טוב? טוב שאני בטוח שברגע הבא אני ארצה את המציאות בשלמות. זה נקרא בטוח בכך שיהיה טוב. ברגע שהבן אדם חווה את המציאות בצורה כזאת, במילא אין לו כבר את בעיית הביטחון העצמי. ולפני שנעבור לעניין של בעצם איך בן אדם יכול להיות בטוח שברגע הבא יהיה טוב, עכשיו נחזור רגע אחד לעניין של המשחק. כי בתוך המשחק, בן אדם בטוח שזה משחק. בן אדם בטוח שברגע הבא יהיה טוב בכל מקרה. אוקיי, אבל גם בתוך המשחק עצמו, אני לא בטוח אם אני יכול לעשות משהו או לא. אז איך אני יודע אם אני יכול לעשות את זה? אוקיי, אבל גם בתוך המשחק עצמו,
אני לא בטוח אם אני יכול לעשות משהו או לא. אז איך אני יודע אם אני יכול לעשות את הדבר או לא? בתוך המשחק עצמו, אין בה, הבנו שהכל טוב, הבנו שברגע בה יהיה טוב, הבנו הכל. עכשיו השאלה היא טוב, ובפועל, מה אני עכשיו אמור לעשות? ברגע ש... אני, יש לי איזה בתוך המשחק, ברגע שיש לי איזה רצון, ואין לי מושג אם אני, אם אני יכול להשיג אותו או לא, מה אז אני אמור לעשות? אחרי שהבנתי שהכל טוב, והתשובה היא שבמשחק לא צריך, בן אדם לא צריך להיות בטוח בעצמו אם הוא יכול, אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא. במשחק ההנאה היא מהדרך, לא מהתוצאה. בן אדם משחק משחק לא כדי להשיג את התוצאה, אלא כדי ליהנות מהמשחק. בן אדם ממציא מטרה של משחק, בוא נמציא משחק, ואז נהנה מהמשחק. זאת אומרת, המטרה הומצאה לצורך המשחק. ברגע שיש משחק, הבן אדם חושב שהמטרה זה הדבר החשוב ביותר, אז הוא לא נהנה מהמשחק, הוא כל הזמן פחד, אני אשיג את המטרה או לא אשיג את המטרה. ברגע ש... אבל מה זה משחק טוב? משחק טוב זה שממציאים איזה מטרה בשביל המשחק. זאת אומרת, ההנאה היא בכלל מהדרך. ההנאה היא בכלל מהדרך. עכשיו, במשחק, ההנאה היא מההתנסות של הדרך. ברגע שבן אדם בחיים אמיתיים חווה איזה רצון, והוא רוצה להשיג את המטרה שלו, ואין לבן אדם מושג אם הוא יצליח להשיג את המטרה שלו או לא, אז הדבר הראשון שאמרנו, בן אדם צריך להיות בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, בדיוק כמו ברגע הזה, וגם ברגע הזה רצו שבן אדם מרגיש טוב, ובן אדם צריך להיות בטוח שברגע הבא יהיה מושלם, בדיוק כמו שהרגע הזה מושלם, בן אדם צריך להיות בטוח בכך, ותכף נסביר איך. אבל מה שבן אדם צריך לעשות בפועל, זה פשוט לשאול את עצמו, בוא נבדוק האם אני יכול או לא יכול, מה במשחק? בן אדם אומר, בוא ננסה לעשות את הדבר. זאת אומרת, הדגש הוא על אני מנסה. אני לא צריך להיות בטוח בכך שאני יכול או לא יכול, אני צריך לנסות. בוא נבדוק האם אני יכול או לא יכול. מילת המפתח היא אמת. מילת המפתח היא אמת. ברגע שיש לבן אדם איזה רצון והוא לא יודע אם הוא יכול להשיג את המטרה שלו או לא, האמת היא שהוא לא יכול להיות בטוח אם הוא ישיג את המטרה שלו או לא. זאת האמת. זאת אומרת, אפילו ברגע שעכשיו אני רוצה לקום הכיסא, מצד האמת אני לא יכול להיות בטוח שאני אקום הכיסא. אולי נקום הכיסא פתאום אני אפול, אולי בן אדם יקום מהכיסא ופתאום נחטוף שיתוק. מאיפה בן אדם? בן אדם יכול בטוח ב-100% שהוא לא... שמה יהיה ברגע הבא? בן אדם יכול להיות בטוח בשום דבר. האמת היא שבן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. בן אדם לא יכול להיות גם בטוח שהוא לא הצליח, אבל בן אדם גם לא יכול להיות בטוח שהוא הצליח. בן אדם צריך להסתכל למציאות בעיניים ולא לנסות לקמבן. ברגע שיש לי איזו מטרה ואני רוצה להשיג אותה ואני לא יודע אם אני אשיג אותו או לא, האמת היא שאין לי ביטחון עצמי. זאת אומרת, אין לי ביטחון עצמי שאני יכול, וגם אין לי ביטחון עצמי שאני לא יכול. אבל האמת היא שיש ספק, האמת היא שאני לא יודע. וברגע שבן אדם מנסה לשקר את עצמו, תגיד לעצמך שאתה יכול, וכל מיני דברים כאלה, זה סוג של שקר שהוא מיותר, כי הוא יוצר קונפליקט. למה הוא יוצר קונפליקט? כי מצד האמת אתה לא בטוח שאתה יכול. אבל אז אתה אומר, טוב, בוא אני אנסה לשכנע את עצמי שאני יכול. מה זה נובע? כי בן אדם חושב שרק אם הוא ישיג את המטרה יהיה לו טוב. ואז, כדי שיהיה לו טוב, הוא אומר, טוב, אני צריך לעשות את הפעולה, ואז אני אשכנע את עצמי שאני יכול, כדי שאני אעשה את הפעולה. אבל זה יוצר שקר, וזה יוצר בעיה. באמת לא יכול, אז אתה תשכנע את עצמך שאתה יכול, ואז אתה תיכשל. והמזל הוא שלא צריך לשקר. המזל הוא שברגע שבן אדם יש לו איזה רצון או איזה מטרה, הוא לא באמת יכול להיות בטוח מה יהיה ברגע הבא. מצד האמת, אף אחד לא יכול להיות בטוח מה יהיה ברגע הבא, כי המציאות בכל רגע נוצרת מחדש, וזה כבר עניין אחר, אבל מצד האמת, אף אחד בעולם לא יכול להתחייב על מה שיהיה ברגע הבא. אפילו ניקח את הדבר הוודאי ביותר, שהוא נגיד קיומו של העולם. גם זה לא בוודאות של 100% שזה יהיה ברגע הבא. למה לא בוודאות של 100% שזה יהיה ברגע הבא? כי עובדה, שברצף ציר הזמן כבר היה לנו מצב שבו לא היה כדור הארץ. מה זה כלכלן? איש כלכלה? זה בן אדם שיכול להסביר לך היום למה מה שהוא אמר לך אתמול לא התקיים. הוא נותן לך איזה תיאוריה ומחר הוא יסביר לך למה מה שהוא אמר לך אתמול, למה זה לא היה נכון, אוקיי? אפילו חוקי הפיזיקה לדוגמה שנחשבים לאיזה דבר ודאי, חוקי הפיזיקה הם רק תיאור של המציאות.
ברגע שיש איזה רצף של סיבה תוצאה שחוזר על עצמו כל הזמן בכל מקום, או לפחות מי שאדם חושב, אז אנו, או, יש פה איזה חוק פיזיקלי שכשעושים ככה, קורה ככה. אבל החוק הפיזיקלי הוא לא מחייב את המציאות להיות כפי מה שהיא. זאת אומרת, יש חוק המשיכה, שכל עצם נמשך לעצם שגדול יותר ממנו, עכשיו אני אזרוק משהו, זה ייפול למטה. למה זה ייפול למטה? כי יש חוק שאומר שזה ייפול למטה. אבל החוק, לא החוק מחייב את האבן ליפול למטה. החוק הפיזיקלי של כוח המשיכה הוא תיאור לתהליך שחוזר על עצמו כל הזמן, שאבן נופלת כלפי מטה, או שעצם נמשך לעצם אחר, וכולי לפי הגדרת החוק הפיזיקלי. אבל מבחינה לוגית, שום מדען או אף אחד בעולם לא יכול להתחייב על כך שמחר חוקי הפיזיקה המשיכו לעבוד כמו שהם. עכשיו, נכון שחוקי הפיזיקה עובדים כמו שהם כבר המון זמן, אבל אף אחד לא יכול להתחייב על כך, ולו רק משום שגם המדענים עצמם יודעים שהיה נקודה בציר הזמן שבו לא היו חוקי פיזיקה. כי גם חוקי הפיזיקה הם התהוות של איזה דבר אחר. אז אם אנחנו כבר יודעים בהבנה שלנו שהיה מצב שבו לא היה חוקי פיזיקה, או שהחוקי פיזיקה שונים, אז איך, אז בן אדם המלא אמור להבין, רגע, אבל כבר היה לנו במציאות מצב שחוקי הפיזיקה לא כפי מה שהם. אז איך אני יכול להיות ודאי שחוקי הפיזיקה ברגע הבא יהיו כפי מה שהם? לא, אי אפשר להיות ודאי. עכשיו, גם אם כל הזמן חוקי הפיזיקה יהיו כפי מה שהם, זה עדיין לא מחויב המציאות שהם גם ברגע הבא יהיו כפי מה שהם. כל שכן מקל וחומר שאנחנו כבר יודעים שהיה לנו איזה רגע בציר הזמן שבו חוקי הפיזיקה היו שונים. בין כך ובין כך, בן אדם לא יכול להיות ודאי בשום דבר. והאמת היא שברגע שיש לבן אדם איזה משימה והוא לא יודע אם הוא יכול להשיג אותו או לא, האמת היא שעד שלא השגת את הדבר, אין לך ביטחון עצמי שאתה יכול להשיג את הדבר, ורצוי שתודע על האמת, ושתדע שאתה לא בטוח אם אתה יכול להשיג את הדבר או לא. אם תחשוב שאתה יכול להשיג את הדבר, אתה בעצם משקר את עצמך. כי מצד האמת האמיתית, עד שהדבר לא קרה בפועל, אין לך, אתה לא יכול להיות ודאי בכלום. בשום דבר הבן אדם לא יכול להיות ודאי. וזאת האמת. אלא מה? שיש אמת נוספת, גדולה יותר. כי לכאורה יש פה איזה בעיה רצינית, כי בטוח ברגע, אז מה, אני לא יכול להיות בטוח בשום דבר, ואולי בעוד רגע אני אמות, ואולי בעוד רגע אני חולה, ואולי בעוד רגע כדור הארץ יתהפך, ואולי בעוד רגע יקרה איזה משהו. והדבר הזה יוצר אצל אדם ספק, ובעיה מאוד רצינית. ואף על פי כן, בן אדם צריך להיות איש אמת. בן אדם לא צריך לשקר את עצמו, בן אדם יש לו ספק. בן אדם רוצה להרגיש טוב. בן אדם חושב שהוא ירגיש טוב רק אם הוא יהיה בריא. בן אדם יש לו ספק האם הוא יהיה בריא או לא, ואז בן אדם משקר את עצמו ואומר לעצמו, אני בטוח שאני אהיה בריא. אני בריא, אין שום סיבה, אני אוכל טוב, אני בטוח שאני אהיה בריא. אבל זה לא אומר, זה שקר, מי איך אתה יודע שתהיה בריא? אולי מחר יהיה איזה משהו שיגרום לך למרות הכל להיות חולה. אבל בן אדם, בגלל שיש לו פחד מכך שהוא ירגיש רע, ומצד האמת יש לו ספק מה יהיה מחר, אם הוא יהיה בריא או לא, אז בן אדם משקר את עצמו ואומר, אני בטוח שאני מחר יהיה בריא, אני בטוח שאני, עכשיו נגיד אני אלך לשתות מים, בן אדם אומר, אני בטוח שאני אצליח לשתות מים. בן אדם, נגיד בן אדם שנכנס לגובה עריות, בן אדם עכשיו שנכנס לגובה עריות, או בן אדם עכשיו צריך לעבור על גחלים, אין לו ביטחון עצמי אם הוא הצליח לעבור על גחלים או לא. נגיד בפעם הראשונה אין לו ביטחון עצמי, הוא חווה פחד, אני אצליח או לא אצליח. אבל בן אדם לדוגמה שהולך לשתות כוס מים, אין לו את הפחד של אם אני אצליח לשתות כוס המים או לא. בן אדם שעכשיו רוצה להרים את היד, הוא לא, אין לו ספק האם אני אצליח להרים את היד או לא. הוא לא חווה את אותו פחד שחווה אדם שצריך להיות בשדה קרב. למה? כי בן אדם אומר, שדה הקרב, אני לא בטוח מה יהיה בו. אבל לעומת זאת, לשתות כוס מים, אני בטוח שאני, נגיד ללכת בחדר מכאן לשם, אני בטוח שאני יכול. ואז בן אדם בעצם לא חווה, נגיד ללכת בחדר מכאן לשם, אני בטוח שאני יכול. ואז בן אדם בעצם לא חווה, כשבן אדם בחיי היום, הוא לא חווה את הפחד של הספק. כי בשדה הקרב, בן אדם יש לו ספק אם הוא יכול או לא יכול לצאת בשדה הקרב, אבל בחיי היום הוא לא חווה. ולמה בן אדם כשהולך בחדר או שהולך לשתות כוס מים, למה הוא לא חווה את הפחד של שדה הקרב? כי בן אדם משקר את עצמו, כי בן אדם אומר לעצמו, בפרספקטיבה מסוימת משקר את עצמו, בן אדם אומר לעצמו, אני בטוח שאני יכול לשתות כוס מים, הרי עשיתי את זה כבר 1,000 פעם קודם, הרי כבר הלכתי 1,000 פעם בלי ליפול. נגיד שבן אדם הולך על חבל דק, כשהוא הולך על חבל דק, הוא חווה פחד, האם אני איפול או לא איפול. אז למה כשבן אדם הולך על שתי רגליים הוא לא חווה את הפחד? כי הוא בטוח שהוא לא איפול. אבל אם בן אדם לדוגמה נגיד רועד, או בן אדם נגיד חולה והוא לא בטוח אם הוא יכול לעמוד, או נגיד בן אדם נגיד עייף ואין לו שיווי משקל, אז גם כשהוא הולך, אפילו בהליכה על שתי רגליים, הוא גם כן חווה סוג של פחד, האם אני אצליח ללכת או לא אצליח ללכת.
זאת אומרת שאפילו בהליכה בסיסית, לפעמים בן אדם יכול לחוות פחד האם אני אצליח לעמוד על הרגליים או לא. אז למה בחיי היום יום, עכשיו מצד האמת מה אמרנו? שום דבר לא ודאי, הרי שום דבר לא ודאי מה יהיה ברגע הבא. בן אדם תיאורטית יכול ללכת ופתאום לקבל התקף לב וליפול. יכול להיות, יש איזה מישהו יכול להתחייב שלא, אין אפשרות להתחייב שלא, כי שום דבר לא ודאי עד שהוא לא קורה. כי כל רגע של המציאות, מנקודה מסוימת, הוא דבר חדש. אין שום דבר שמכריח את הרגע הזה להיות כפי משהו. נכון שהמציאות לפני רגע הייתה משהו מסוים, אבל זה לא מכריח שכרגע המציאות תהיה ככה, זה לא מוכרח. בדרך כלל זה קורה ככה, אבל זה לא מוכרח. וזה בעצם אומר שמצד האמת, בן אדם היה צריך לחוות ספק, אפילו כשהוא קם והולך ממקום למקום, הוא היה מצד האמת צריך לחוות פחד של האם אני אפול או לא. כי מי אמר לך שלא תיפול, אולי תיפול, אלא מה? שבן אדם משקר את עצמו, בן אדם אומר לעצמו, לא, מה זאת אומרת? הרי תמיד הלכתי ולא נפלתי, אז גם עכשיו אני אלך ואני לא אפול. וזה סוג של שקר, כי מצד האמת האמיתית, בן אדם, האמת, בן אדם צריך להסתכל לאמת בעיניים. כשאני קם והולך, אין לי שום ביטחון עצמי אם אני אפול או לא. אין לי שום ביטחון עצמי לגבי שום דבר שיקרה ברגע הבא. לא בטוח בכלום. בקושי אני בטוח שאני מבין את המציאות של הרגע הזה. לגבי מה יהיה ברגע הבא, לא בטוח בשום דבר. אני לא בטוח שהתקרה תמשיך לעמוד. אני לא בטוח שהמצלמה תמשיך לעמוד. אני לא בטוח שאני אוכל לדבר. אולי בעוד רגע אני לא אוכל לדבר. לא בטוח בשום דבר. ואף על פי כן, וזאת האמת, בן אדם לא צריך לשקר את עצמו, כי איפה נוצר הבעיה? ברגע שבן אדם בטוח שהוא לא יהיה חולה, ואז הוא הופך להיות חולה, אז יש לו את הבעיה, מה פתאום נהייתי חולה? אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה העניין של המוות. בן אדם נולד והוא כאילו מדחיק את המחשבה שהוא ימות. הרי ברגע שבן אדם נולד, איך שהוא נולד, הוא כבר מתחיל למות. ברגע שתינוק נולד, כל יום הוא מתקרב למוות שלו. אלא מה? אנשים מאוד מפחדים למות, ולא רוצים למות, מסיבות כאלה ואחרות. ולכן בן אדם בטוח משכנע את עצמו בביטחון שהוא יחיה לנצח, משכנע את עצמו בביטחון שהוא לא ימות, או שהיום הוא לא ימות, או נגיד שיש לבן אדם איזה ילד, ואז הבן אדם בטוח שהילד הזה ימות אחריו. ואז מה קורה? ברגע שהילד מת לפניו, אז הבן אדם נכנס איזה טראומה מאוד רצינית, איך זה קרה שהילד הזה מת לפניי? רגע, אבל סליחה, הרי אם היית מפוקס וצלול בדעתך בכל רגע ורגע של המציאות, הרי היית צריך לדעת שבאמת יכול להיות שהילד הזה ימות לפניך, אז מה, אז איך זה הפתיע אותך? השאלה היא זה על ההפתעה. איך בן אדם פתאום חווה תחושה של הפתעה מכך שהילד שלו נפגע? או איך בן אדם חווה תחושה של הפתעה מכך שקרה לו איזה דבר נגד רצונו? הרי בצד האמת, הרי כל רגע זה אחד חדש, והרי מה, ואתה בטוח, הרי בכל רגע זה לא בטוח הרי מה יהיה ברגע הבא, כי תיאורטית הכל יכול להיות. אז בגלל שתיאורטית הכל יכול להיות, אז איך בכלל הופתעת מכך שקרה משהו נגד רצונך? והיית אמור לא להיות מופתע מכך, כי אתה כל הזמן אמור לחיות בספק אם יהיה או לא, אלא מה? שבן אדם משקר את עצמו, בן אדם אומר, אני בטוח שיהיה ככה, כי בן אדם צריך להניח איזה הנחה, איזה הנחת עבודה כלשהו, בן אדם אומר, אני בטוח שיהיה ככה. ואז ברגע שהוא בטוח, אז ברגע שפתאום קורה אחרת, אז הוא נכנס לשוק, איך זה פתאום קרה אחרת? אבל מצד האמת, בן אדם שמסתכל לאמת בעיניים ואומר, אני הולך אחרי האמת והיא מה בכל מקרה, מצד האמת, אני לא בטוח מה יהיה בעוד רגע. לא בטוח אם אני בעוד רגע יוכל להזיז את הלדון, לא בטוח. מישהו יכול להתחייב, אולי פתאום לא יכול. אין ביטחון. ואף על פי כן, למרות שבן אדם לא בטוח במה יהיה בעוד רגע, וזאת האמת, ובן אדם לא צריך להיות בטוח מה יהיה בעוד רגע, ואם בן אדם לא יהיה בטוח תמיד, אם בן אדם אף פעם לא יהיה בטוח במה יהיה בעוד רגע, בן אדם אף פעם לא יכול לחוש אכזבה, בן אדם אף פעם לא יכול לחוש הפתעה, כאילו הפתעה טראומטית שפתאום קרה לו איזה משהו נגד רצונו, כי הוא תמיד יודע שבכל רגע ורגע יכול להיות עניין אחר לגמרי. אף על פי כן, בן אדם לא אמור לחוש חרדה. זאת אומרת, למה? כי אמרנו שבן אדם נגיד הולך בגובה הריות. בן אדם כן חווה פחד של מה יהיה, בן אדם נכנס לשדה קרב, בן אדם כן חווה פחד של מה יהיה, בגלל הספק. אז אם בן אדם כל הזמן יחשוב שהוא לא בטוח מה יהיה בעוד רגע, בן אדם כן יכול לחוש סוג של פחד וחרדה. ולמה שהוא יחוש פחד וחרדה? כי בן אדם יש לו רצונות. בן אדם רוצה לחיות. בן אדם נגיד שקם מהכיסא והולך לשתות מים, הוא בטוח בכך שהוא יצליח לעשות את הפעולה. אם בכל רגע ורגע שהוא הולך לעשות את הפעולה, הוא היה חווה אולי אני לא אצליח, אולי אני לא אצליח, אולי אני לא אצליח, אז הוא היה חווה פחד מאוד רציני, כי אולי המציאות לא תהיה כפי מה שאני רוצה. וברגע שבן אדם
לא בטוח במה שיהיה ברגע הבא, אז לכאורה הוא אמור לחוות פחד מאוד רציני. והאמת היא שבן אדם לא יכול להיות בטוח במה שיהיה ברגע הבא. ואם בן אדם לא בטוח במה שיהיה ברגע הבא, אז למה בעצם שהוא לא יחווה פחד רציני? והתשובה לשאלה הזאת היא העניין של ההבנה שהכל טוב. מה זאת אומרת ההבנה של הכל טוב? בן אדם צריך להיות בטוח בכך שהכל טוב. בן אדם צריך להגיע לרמת ודאות שהכל טוב. וזה כמובן כבר, זה כמובן עניין מאוד ארוך, אבל בקצרה נסביר את העניין. כל העניין של הטוב והרע נובע מכך שאדם לא מבין איך המציאות עובדת, לא מבין את הדברים לאשורם. אם בן אדם יבין בוודאות של 100% איך המציאות עובדת, הוא יהיה בטוח בכך שהכל טוב תמיד. יש פרספקטיבה מסוימת של המציאות, שאני נרחיב יותר בפעם אחרת, או נרחיב בהמשך, שבפרספקטיבה הזאת, בן אדם יודע שהכל טוב תמיד. יודע, לא חושב ש, לא מאמין ש, יודע שהכל טוב תמיד. ברגע שבן אדם מבין את המציאות, ממילא יודע שהכל טוב תמיד. עכשיו, ברגע שבן אדם יודע, על ידי זה שהוא מבין את המציאות, על ידי זה שהוא מבין את המציאות, והוא יודע שהכל יהיה טוב תמיד, במילה זה יוצר לו ביטחון עצמי, שגם במקרה ככה או ככה או ככה, זה בכל מקרה טוב באותו מידה. זאת אומרת, לדוגמה, אני נגיד לא בטוח מה יקרה בעוד רגע. אין לי שום מושג מה יקרה בעוד רגע, אבל אף על פי כן טוב לי. למה טוב לי? כי אני בטוח שלא משנה מה שיקרה בעוד רגע, זה בכל מקרה טוב באותו מידה. וממה זה, וזה כל הרעיון כולו של הביטחון העצמי. זאת אומרת, יש לי ביטחון עצמי מוחלט שכרגע טוב, יש לי ביטחון עצמי מוחלט שבעוד רגע יהיה טוב, יש לי ביטחון עצמי מוחלט במקרה שגם בעבר היה טוב, ואין לי ביטחון עצמי איך הטוב הזה יבוא לידי ביטוי בעוד רגע. זאת אומרת, יש פה עוד פעם שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת שביטחון עצמי שהכל טוב, שהכל אחד, אבל חוסר ביטחון עצמי ברמה של הנפרדות. אני לא בטוח איך הטוב הזה יבוא לידי ביטוי. אולי הוא יבוא לידי ביטוי ככה, אולי יבוא לידי ביטוי ככה, אולי אני אצליח, אולי אני לא אצליח, אבל אני בטוח לי, מה שלא יהיה, יהיה רק טוב. ואיך בן אדם יכול להיות באמת בטוח בכך שהכל יהיה טוב? כי בעצם בוא נחדד, יש פה שני כוחות, יש כוח של ביטחון עצמי ויש כוח של ספק, של אי ודאות. בן אדם צריך שיהיה לו אי ודאות לגבי מה שיהיה בעוד רגע, תמיד. בן אדם צריך להיות לא בטוח בשום דבר, כי האמת היא שבן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. בן אדם לא יכול להיות בטוח מה יהיה בעוד רגע. ובן אדם צריך להסתכל לאמת בעיניים. אם אין לבן אדם מושג מה יהיה בעוד רגע, תגיד, אין לי מושג מה יהיה בעוד רגע. אל תנסה לקמבן, אני מאמין בעצמי, אני לא מאמין בעצמי, אני אשכנע את עצמי. קודם הצלחתי, אז אני בטוח בעצמי. לא, אולי הצלחת 1,000 פעם, ועכשיו זה הפעם הראשונה שתיכשל. אולי 10,000 פעם הצלחת, ועכשיו תיכשל. מאיפה אתה יודע? ואולי 10,000 זה הפעם הראשונה שתיכשל. אולי 10,000 פעם הצלחת, ועכשיו תיכשל. מאיפה אתה יודע? ואולי 10,000 פעם לא הצלחת, ועכשיו תצליח. מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע מה יהיה בעוד רגע? תנסה. כמו במשחק. אתה רוצה? בא לך, תנסה, תבדוק, אני יכול, אני לא יכול. אבל בן אדם כן צריך שיהיה לו ביטחון עצמי, ביטחון עצמי בכך שיהיה בעוד רגע טוב. ואיך בן אדם יכול להיות בטוח בכך שיהיה טוב? יש טריק מאוד פשוט. זאת אומרת, הדבר הזה הוא מאוד פשוט. ברגע שבן אדם חושב שיש טוב ורע, באותו רגע הוא אף פעם לא יכול להיות בטוח שברגע הבא יהיה טוב. כי אם יש גם טוב וגם רע, מי מבטיח שברגע הבא יהיה רק טוב? יותר מזה, כשבן אדם אומר יש טוב ויש רע, הוא בעצם אומר שהוא בטוח בכך שברגע הזה לא הכל טוב. ברגע שבן אדם אומר יש טוב ויש רע, הוא בעצם אומר אני בטוח שברגע הזה לא הכל טוב. עכשיו אם בן אדם בטוח, כי אם יש טוב ורע, אז לא הכל טוב. כי אם יש רק טוב, אז הכל טוב. אבל אם יש גם רע, אז לא הכל טוב. עכשיו אם בן אדם בטוח, או חושב שיש טוב ורע, אז הוא בעצם בטוח, או חווה את המציאות, שכרגע לא הכל טוב. אז אם כרגע לא הכל טוב, מאיפה אני יכול בטוח מה יהיה ברגע הבא? והיכולת של האדם להיות בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, נובעת מכך שהאדם רואה, תופס את הטוב והרע כאחד. דהיינו, מחבר את הטוב והרע. עכשיו, ברגע שבן אדם מחבר את הטוב והרע, ולא משנה אם נגיד שזה הכל רע או הכל טוב, גם אם נגיד שזה הכל רע וגם אם נגיד שזה הכל טוב, ברגע שזה נתפס כדבר אחד, ממילה זה אומר שאני בטוח שברגע הבא המציאות תהיה כפי מה שהיא ברגע הזה.
טובה, בוא נאמר, אני בטוח שתהיה טובה בדיוק כמו, כמו ברגע הזה. כל זמן שבן אדם חושב שיש רע, כנפרד מהטוב, הוא אף פעם לא יוכל להיות בטוח לגבי מה שיהיה ברגע הבא. אבל ברגע שבן אדם מתבונן על המציאות, וזה כמובן זה, עניין, זה כבר עניין שיחה בפני עצמה, ברגע שבן אדם מתבונן על המציאות ומגיע לתפיסת מציאות שבה הוא תופס את הכל כדבר אחד, הוא מסתכל על הכל בחוץ, ואז המילה טוב והרע הם בעיניו שני גוונים שונים של אותו מטבע שלם, במקרה כזה, אז האדם בטוח שיהיה טוב ברגע הבא. בדיוק כמו ברגע הזה. ובעצם בוא נסכם את העניין. יש פה, התחלנו בשאלה של איך בן אדם יכול להיות בטוח בעצמו, ויש לבן אדם מטרות שהוא רוצה להשיג, ואיך הוא יהיה בטוח בעצמו וכו' וכו'. והתשובה, המסר של העניין הזה הוא פשוט. בן אדם צריך להיות בטוח בעצמו רק בדבר אחד. בכך שאין הבדל בין טוב לרע. הדבר היחיד בעולם כולו שצריך להיות ודאי אצל האדם, זה הביטחון באחדות. הביטחון שאין הבדל בין לפני לאחרי, הביטחון בין שאין הבדל בין סיבה לתוצאה, שאין הבדל בין אם אני אצליח להשיג את המטרה שלי או לא, שאין הבדל בין אם אני ארגיש טוב מה, אם יהיה כך או כך, אז זה הדבר שלגביו בן אדם צריך להשיג ביטחון עצמי, וזה נובע מעניין של הבנת המציאות, שזה כבר עניין אחר. אבל לגבי זה, בן אדם צריך את הביטחון העצמי. לגבי כל שאר הדברים, לא רק שבן אדם לא צריך ביטחון עצמי, אלא בן אדם צריך חוסר ביטחון עצמי. חוסר ביטחון עצמי, לא הכוונה שבן אדם צריך להיות בטוח שהוא לא יכול, בן אדם צריך להיות בספק, כי מצד האמת יהיה ספק. ואז בן אדם באמת נהנה מהחיים, כי כשבן אדם בטוח שברגע הבא יהיה טוב כמו ברגע הזה, ובו זמנית אין לו ביטחון מה יהיה ברגע הבא, אז יש פה את החיבור של ההפכים, כי אז יש אצלו גם את הוודאות שהכל טוב, וגם את הספק של איך הטוב הזה יבוא לידי ביטוי, ואז החיים מעניינים בדיוק כמו משחק. ומילת המפתח, מי שרוצה להצליח להגיע לחשיבה הזאת ולגישה הזאת, היא המילה אמת. בינם צריך להסתכל לאמת בעיניים, בינם צריך להגיד מה האמת. האמת היא שלמרות שהצלחתי 1,000 פעם לעשות איזה דבר, ולמרות ש1,000 פעם שעשיתי איזה פעולה הצלחתי לעשות אותה, אני לא יכול להיות האמת היא שאני לא יכול להיות ודאי מה יהיה ברגע הבא. האמת היא שלאף אחד אין שום ודאות לגבי שום דבר לגבי מה יהיה ברגע הבא. אבל האמת היא שמהפרספקטיבה הגדולה יותר, גם הכל טוב תמיד. שיהיה לכולם בהצלחה. יום טוב.